טוב, בעזר השם יתברך, ערב טוב לכולם, שלום וברכה. היום נעסוק בזוהר הקדוש עם ביאור מתוק מדבש מתוך קונטרס, הקמת המשכן. הפסוק אומר בתורה, ויאמר השם אל משה ואל אהרון בארץ מצרים לאמור, החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. זה קראנו בשבת. שבת החודש מדוברת על חודש ניסן, ובעזר השם יתברך למחר זה כבר ליל ראש חודש ניסן. התורה אומרת עליו, החודש הזה לכם ראש חודשים לחודשי השנה. השיעור שלנו היום יעמוד בדברי התחזקות, חיזוק בעזרת השם יתברך, אודות החודש הזה. אור גדול יש בו מחד גיסא, אבל מצד שני מזג האוויר מתחלף ועונת הקיץ מתחילה, ואיתו יחד גם כן היצר הרע הגדול. איך אנחנו עוברים את תקופת המעבר הזה? איך אנחנו מתחזקים בזמן הזה של תקופת ניסן? נקדים ונאמר מה יש במעלות החודש, מהו האורות הגדולים שיש בחודש הזה. כותב בספר אגרא דקאלה של רבנו הבעל בני יששכר מדינו, זכר צדיק קדוש לברכה, 12 ימים ראשונים של חודש ניסן זה ימים של הקרבת הנשיאים, מא' בניסן עד י"ב בניסן, וזה כוח כללי לכל ימות השנה. כל יום רומז לחודש שלם. זכי הרעות יכולים להתבונן בכל יום איזה מאורעות אשר יהיו בחודש כנגדו בשנה. אם אנחנו עומדים לדוגמה באלף ניסן, תוכל לדעת תחזית על כל חודש ניסן של השנה. בית ניסן, תוכל לדעת מה יקרה איתך באייר. ג' ניסן, מה יקרה בסיוון. וכן על זה הדרך, אבל זה לא הנושא שלי השיעור. מי שרוצה על זה, קחו לכם דיסק שלם, קרוב לשעתיים, רק על פרשת הנשיאים והסגולות הרמות שיש בו, ומה עושים ואיך קוראים ומה מתפללים ומה מבקשים. אני ציינתי את זה לדוגמה כרגע, היות הסגולה הגדולה שאומר לנו בעל בני יששכר, תדע, הימים 12 ימים הראשונים יש בהם אור גדול. אבל לא רק 12 ימים הראשונים. הרי מרן הבית יוסף פוסק בתחילת הלכות פסח, סימן תכ"ט, אין אומרים תחנון, אין נופלים על פניהם כל חודש ניסן, אין מתענים בו, מה יש בחודש הזה? למה? מרן מסביר, 12 ימים ראשונים זה ימים של הנשיאים, אחר כך היום הי"ג הביאו המפרשים, זה איסרו חג שלהם, י"ד זה קורבן פסח, 7 ימים של החג אחר כך, 7 ימים אחרונים, לעתיד לבוא ייבנה בית המקדש, נעשה חנוכת הבית ב7 ימים האחרונים של ניסן. עבר כל החודש בקדושה, לכן אין אומרים תחנון כל החודש. כל החודש הוא יום טוב, ככה מבואר בהלכה. חודש ניסן, חודש שלם שכולו חג ואור. התורה הקדושה אומרת לנו, חודש האביב. מה זה אביב? כותב רבנו בחיי, אביב, חודש ניסן גם נקרא אביב, היות והוא אב לי"ב. הוא חודש שהוא אב לי"ב חודשי השנה. אבל האמת שהחודש הזה בעצמו יש בו מעלות רמות וגדולות. כותב רבנו השלה הקדוש, כל ימי חודש ניסן יש בהם קדושת ראש חודש. נשים לב מה הוא אומר. לא רק א' ניסן זה ראש חודש, קדושת ראש חודש, אלא כל ימי החודש, אתה ת' ניסן, י' ניסן, כל החודש כולו יש לו קדושת ראש חודש. למה היא נפקא מינה? נפקא מינה גדולה. הרי כתבו המקובלים שכשם שבשבת יש נשמה יתרה לאדם, ככה בראשי חודשים יש גם תוספת נשמה לאדם. לא רק בשבתות, אלא גם בראשי חודשים. לאור דברים אלו, אם כותב רבנו השלה הקדוש שכל חודש ניסן יש לו קדושת ראש חודש, כל יום ויום מראש חודש ניסן יש לאדם חלק נשמה יתרה, תוספת נשמה בכל החודש. הערה גדולה ונפלאה. ורבנו הגאון מווילנה אומר שזה נרמז בפסוק,
החודש הזה לכם ראש חודשים, כלומר שכל החודש הוא כמו ראש חודש. ולכן הוא אסור בתענית, ויש בו קדושה גדולה ונוראה מאוד. העניין הזה שכל החודש יש בו מהות של ראש חודש, אבל לא רק ראש חודש. כל הערת פסח וליל הסדר מתגלה כל החודש כבר מאלף. הכיצד? בהגדה של פסח אנחנו אומרים על סיפור יציאת מצרים. יכול מראש חודש תלמוד לומר, לא אמרתי אלא בשעה שמצא ומרור ומונחים לפניך. מה ומינה לשאול? יכול מראש חודש כבר תקרא תזכיר יציאת מצרים. למה מראש חודש? מה זה פסח? מה ומינה בכלל? אלא היות ויש בכל החודש הזה קדושה של מועד חג הפסח. וכבר מתנוצצת ההערה הזאת כבר באלף בחודש, בית בחודש. לכן יש איזה טעם ומעמד לשאול, אולי תזכיר יציאת מצרים כבר מראש חודש. מה היה כבר בראש חודש שההערה נמשכת מאיתו לדורות עולם? אני אסביר בשורה אחת. ביום הכיפורים הקדוש ברוך הוא אומר למשה, סלחתי כדבריך אחר חטא העגל. יום למחרת יום הכיפורים מצווה הקדוש ברוך הוא את משה על בניית המשכן, ויקחו לי תרומה ואת כל איש אשר ידבנו ליבו. תוך יומיים עם ישראל מביאים, והייתה דיה מלאכה ועותר. י"א מכריזים, י"ב י"ג בתשרי כבר הכל מוכן. אם הכל מוכן, מה צריך לעשות? תפעיל פועלים. הפעילו את בצלאל בן אורי בן חור ואיתו אוליאב. מתי מתחילים לעבוד? כבר בי"ג תשרי. מתי מסתיים המשכן? במדרש יש שני דעות. אנחנו ננקוט כדעה הזאת. במדרש אומרים בכ"ה בכסלו הסתיימה מלאכת המשכן. חודשיים ומשהו, פחות מ3 חודשים. כ"ה כסלו סיימו את כל העבודה. והנה צריכים כבר להתחיל לחנוך אותו. אומר הקדוש ברוך הוא שיהיה מקופל, עזבו אותו בצד. מכ"ה כסלו ועד כ"ג אדר המשכן עומד בצד מקופל. כ"ג אדר מצווה הקדוש ברוך הוא את משה 8 ימי המילואים. תתחילו לחנוך את המשכן. חונכים אותו כ"ג אדר, כ"ד, כ"ה, כ"ו. כל יום משה מעמיד את המשכן והוא לא מחזיק מעמד, בערב מפרק אותו. כל 7 הימים מכ"ג באדר. הגיע א' ניסן, שזה יום השמיני למילואים, מעמיד משה ומקים את המשכן, והפעם הוא עומד וקיים. וכאן נקבעה המשכן לדורות עולם. מתי? באלף בניסן. למה באלף בניסן? כי חודש ניסן הוא חודש מובחר. חודש ניסן זה חודש של אהבה בין עם ישראל לקדוש ברוך הוא. מה זה אהבה? כותב רבנו הטור בסימן ת"ז, שמעתי המועדים כולם נתקנו כנגד האבות, פסח כנגד אברהם, שנאמר לושי ועשי עוגות, ופסח היה, שנאמר תיתן אמת ליעקב, חסד לאברהם. חג הפסח זה כנגד אברהם אבינו, חג הפסח כולו אהבה וחסד. זה חסד מאת הבורא יתברך שמו. ולא רק חג הפסח, אלא כל חודש ניסן זה חודש של אהבה. פירושם של דברים. כידוע לנו, יש לנו 12 חודשים בשנה, ובכל חודש מאיר צירוף של שם הוויה בסגנון אחר. בחודש ניסן הוא החודש היחידי ששם הוויה, הצירוף שלו כסדר. ישמחו השמיים ותגל הארץ. י' A ואחר כך ו' A. ישמחו השמיים ותגל הארץ. מה זה מורה ששם הוויה כסדר? שהחסדים גוברים. זה חודש שכולו חסד, זה חודש שכולו אהבה. עניין זה גם אנחנו מוצאים, התורה קוראת לחג, חג המצות. חג המצות, חג המצות. אנחנו קוראים לו חג הפסח. כל חז"ל קוראים לו חג הפסח. שאלה נשאלת, מפני מה התורה מוציאה את החג הזה בלשון חג המצות, ואילו חז"ל וכן שגור בלשוננו חג הפסח.
למה שיננו ממה שהתורה מכנה את החג? אומר סניגורם של ישראל, רבי לוי יצחק מברדיצ'וב, זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל. הוא מביא ואומר, אנחנו קוראים את החג על שם הנס שעשה הקדוש ברוך הוא לנו. אנחנו אומרים, הוא פסח על בתינו. אנחנו פונים אליו, אומרים את שבחו וגדולתו. לעומת זאת, הקדוש ברוך הוא מכנה את החג על שם השבח שלנו. אתם יצאתם עירום ועריה, לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרועה, ויצאתם עם מצות. אתה אמרת את השם אלוקיך, והשם האמירך היום. אנחנו משבחים את הקדוש ברוך הוא, חג הפסח, אתה פסחת. הקדוש ברוך הוא משבח אותנו, חג המצות. אתם יצאתם רק עם חתיכת מצות ביד. מה זה מורה כששניים משבחים אחד את השני? יש לך אור ישר ואור מקבל אור מהשני, הארת פנים, חסד ואהבה. כשיש אהבה, כשיש חסד, אתה חפץ רק בטובה של הזולת, ואתה רואה רק את הטובה שלו, והוא רואה רק את הטובה שלך. אתה משבח אותו והוא משבח אותך. שוב חזרנו לעניין. הקמת המשכן הייתה בניסן. הקמת המשכן פירושה השראת השכינה. מתי השכינה שורה? כשיש אהבה, כשיש חסד בין בני אדם. אם כן, זה היה באלף בניסן. ראש חודש ניסן יש לו מעלה גדולה גם בכללותו. המשנה אומרת, ראש חודש ניסן, ראש השנה למלכים. מה זה למלכים? מלכי ישראל מונים להם תחילת שנה מראש חודש ניסן. יש לזה מספר פירושים, אחד מהם הוא רבנו הבעל שם טוב הקדוש, זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל, אומר שבחודש ניסן ממנים את המלאכים למעלה בשמיים על שרי אומות העולם. כידוע לנו כל אומה כאן יש לה שר למעלה. בחודש ניסן מסדרים את המלאכים כל אחד על משמרתו שם למעלה. ולפי זה יש השפעות עלינו אחר כך בני ישראל. אבל בפשטות, ראש השנה למלכים, מן מלכי, רבנן, כל ישראל בני מלכים. לכל אחד מאיתנו יש שייכות לראש חודש ניסן. כולו מלך, זה ראש חודש שלו, זה ראש השנה שלו. איזה ראש השנה יש לי, אני בתור אדם בניסן? מה זה קשור אליי? בא רבי לוי יצחק מברדיצ'וב, זכותו יגן עלינו בספר קדושת לוי, ואומר לנו איזה שייכות יש לכל אדם מאיתנו, ועל זה סובב כל השיעור שלנו. והוא אומר, החודש הזה לכן, בראש חודש ניסן מתחדש השפע על כל השנה, ודבר החדש בנקל לעשות בו כרצונו. ראש חודש ניסן זה התחדשות, כל הבריאה מתחדשת. ודבר, כשאתה מתחיל לעשות אותו פעם ראשונה, אתה יכול לשלוט בו כרצונך. כי זה פעם ראשונה, אז אתה מנווט אותו איך שאתה רוצה. כל עניינו של ניסן לעניין שיעורנו זה התחזקות והתחדשות. יהודי אפילו נרדמת איפה שנרדמת. אתה יכול בחודש הזה, כפי שתכף נסביר, להיות בריאה חדשה. ולא כמו יום ראש השנה. חודש תשרי ראש השנה זה דין. חודש ניסן זה חסד ואהבה. אתה יכול לעשות תשובה מאהבה. בחודש תשרי אנחנו עושים תשליך. משליכים את העוונות אל המים. נכון? אל המים. בחודש ניסן אנחנו שואבים מים. מים שלנו. זדונות הפכו לזכויות. חודש תשרי זה דין, עכשיו בתשובה, בגלל יראה, הזדונות הופכים לשגגות. אתה משליך אל תוך המים את החטאים. חודש ניסן הפוך מתשרי. חודש ניסן מאהבה, זדונות הופכים לזכויות. אתה שואב מתוך המים, מים שלנו, אתה רופא בהם את המצות. על החודש הזה נאמר בתפילות, ביוצאות, בסידורי אשכנז, שיש מהם שמיוחסים לרבי אלעזר בן רבי שמעון בר יוחאי. זה פיוטי הקליר, כפי שמביאים התוספות, ואחינו האשכנזים נהגו לומר אותם ביוצרות של הפרשות האלה. שם יש קטע שאומר, החודש אשר ישועות בו מקיפות. זה חודש ניסן.
חודש אשר ישועות בו מקיפות. פשטות, מה זה ישועות מקיפות? נעשו לנו הרבה ניסים בחודש הזה. קריעת ים סוף, יציאת מצרים, ויושע השם את ישראל, זה ישועות מקיפות. אבל הספרים הקדושים פירשו, אתה יודע מה זה מקיפות? עקפה, כשאתה הולך למכולת אתה לוקח בעקפה. מה זה בעקפה? הלוואה. בהלוואה זה עקפה. אתה לוקח עכשיו ותקיף תשלם פעם אחרת. אמרו החודש אשר בו ישועות מקיפות, ישועות באים אליך בהלוואה. אפילו אתה לא ראוי, אפילו אתה לא כדאי. אם אתה רוצה, הקדוש ברוך הוא נותן לך על החשבון את הישועה כבר עכשיו, ואתה תסדר את החוב שלך עם הקדוש ברוך הוא אחר כך. עם ישראל יצאו ממצרים, לא היו רואים בניסן. לא, מתי הם היו רואים? רק אחרי קבלת התורה? חסד חינם נתן הקדוש ברוך הוא. בואו קחו כרגע, צאו ממצרים על החשבון שאחר כך תתארו 49 יום ותקבלו את התורה. אבל על החשבון כרגע, זה החודש אשר ישועות בו מקיפות. כל אדם ואדם מאיתנו, אפילו שלא ראוי לפי מעשיו, ואינו כדאי. בחודש הזה, חודש ניסן, אתה יכול לקבל מקדמה מראש, ולא רק מקדמה. את הכל אתה יכול לקבל, את כל הישועה כבר מראש. מה יהיה עם כל מה שצריך לתקן? בעזרת השם, אחר כך נסדר את זה. העיקר שתקבל על עצמך כבר עכשיו ותתחדש עכשיו. ישועות בו מקיפות. לכן רבותיי, אחרי שביארנו מהי המעלה הגדולה הזאת של החודש הזה, חודש ניסן, עד כמה הוא גדול ורם וכמה האדם יכול לקחת מאיתו, אנחנו צריכים לדעת פסוק שאומר שלמה המלך עליו השלום בספר קהלת. ראה, גם את זה לעומת זה עשה האלוהים. זה לעומת זה. אם יש טוב, לעומת זה יש גם כן את ההפוך, את הרע. אם יש חיובי, יש שלילי. וכמה שגדול הצד הטוב, יש כנגדו גם את הצד ההפוך. כותב רבנו המקדש מלך בפירושו לזוהר פרשת בלק, ואני מקריא את לשונו. כשם שבחודש ניסן למטה בארץ הגשמית שלנו צומחים כל עשבי השדה, טובים למאכל ועליהם לתרופה. אתה רואה איזה פריחה יש בחודש ניסן, הכל צומח, הכל סס. גם תדע לך שצומחות קוץ ודרדר וכל עשב רע. נכון, ירוק וטוב, יש פרחייה יפה ותבואה טובה, אבל מאידך גיסא יש גם את הקוצים שהספיקו לצמוח. זה למטה בתחתונים. וכן למעלה הוא כותב, יש צמיחת קרן הקדושה והישועה, אבל לעומתה סתרה אחרא מהרה תצמיח גם כן. מה פירושם של דברים? הגמרא מביאה לנו את הנושא. הגמרא במסכת פסחים אומרת, בדף קי"ב, אל תעמוד בפני השור בשעה שעולה מן האגם. ראית שור התקלח באגם, עולה, אל תעמוד לפניו. אומרת הגמרא, מפני שהשטן מרקד בין קרניו. באה הגמרא ואומרת, אמר רבי שמואל, מתי זה מדובר? בשור שחור. ובחודש ניסן, מה יש בחודש ניסן? מה יש בשור שחור? הגמרא משלימה את דבריה, וכן אומרת במסכת ברכות. תניא משמע דרבי מאיר, זה רבי מאיר בעל הנס. רש תורה בדיקולה, סליק לאגרה ושדה דרגה מתותח. אמר שמואל הנמילה בשור שחור ביומי ניסן, מפני שהשטן מרקד בין קרניו. פרשו המפרשים, הפירוש המילולי, השור, אפילו אם יש לו לאכול, ולא רק שיש לו לאכול, קשרו לו את התיק אוכל שלו לצוואר. יש לו איזה מגש נייד, ככה, לצוואר, שמו לו שם, מה אתה רוצה? בקלאות, עשב, סלט יווני, סלט מרוקאי, יש לשור הכל ככה, מטבוחה, אתה יודע, יש לו הכל מוכן לשור. מה הוא צריך לעשות בשביל לאכול? רק תוריד את הראש. אתה אוכל, אתה לא צריך אפילו להתכופף. רק תוריד את הראש, הכל מונח לפניך במגש. הסל עם התבואה וכל האוכל נמצא לפני השור, קשור לו לראשו.
אם ראית שור כזה שלכאורה יש לו הכל, וזה בחודש ניסן, תברח לראש ההר. למה הוא מסוגל להזיק? מה יש בחודש ניסן? מה קרה? ביארו המפרשים, תדע לך, כשהקדושה מתגברת, גם הסטרה אחרה מתגברת לעומתה. שור שחור רומז לקליפות, שור שחור רומז למידת הדין. מה זה שחור? דם היה נעקר ונעשה. שחור היה ונעשה. אדום הוא ולקה ונעשה שחור. זה דינים רבים, רחמנא ליצלן, שמאיפה הם מתגלים? כל פעם שיש קדושה עולה, לעומתה מיד יש סטרה אחרה שעולה. ואם חודש ניסן זה חודש הישועות בו מקיפות מצד אחד, היצר הרע לא יושב בשקט, הוא גם כן עולה זה לעומת זה. המפרשים הסבירו יותר בדקות. שור ודין רומז למידת הדין למעלה, מלאך גבריאל בין שני קרניו, בין שני כוחות הדין. ולמה דווקא בניסן? ולמה דווקא באלף בניסן? כי בא מדרש ואומר, הרי 7 ימי המילואים שהתחילו בכ"ג אדר, היה משה מקים ומפרק את המשכן. אותו היום שנהיה ראש חודש ניסן, עמד המשכן והוקם על תילו. ואותו היום שהיה ראש חודש ניסן, אומרת הגמרא במסכת שבת, 10 עטרות נטל אותו היום. ראשון למעשה בראשית, ראשון לנשיאים, ראשון לכהונה, ראשון לעבודה, ראשון לרידת האש, ראשון לאכילת קודשים, ראשון לשכון שכינה, ראשון לברך את ישראל, ראשון לאיסור הבמות, ראשון לחודשים. והכלל והמסקנה שלפנינו, בגלל שחודש ניסן הוא כל כך גדול, באור כזה גדול ורם, באור של חסד כזה גדול, יש בעולם הזה גם את הקו השני שמתגבר, הסתרה אחרה. זה לעומת זה עשה האלוקים. אדם מרגיש קושי, אדם מרגיש רפיון, תולים את זה בכל מיני תירוצים. מזג האוויר השתנה, שעון חורף, שעון קיץ, לא הסתגלנו, כן הסתגלנו, חם, קר, מגרד לו, ישנתי בלילה, לא ישנתי בלילה, יש לו פריחה פתאום, יש לו, אתה יודע מה זה, אלרגיה, אנרגיה, מה שאתה רוצה תגיד. תולים את כל הסיבות בכל הדברים שמסביב. הכל זה בסך הכל ציפוי וטיוח. הסיבה העיקרית בחודש ניסן, הקדושה הגבוהה מאוד. לכן הסתרה אחרה עולה לעומתה מהצד השני. איך מתגברים עליו? מה עושים? את כל זה נלמד עכשיו מאמר הזוהר שלנו. גם משה רבנו עבר את אותה חוויה. אומר הזוהר הקדוש, ואמר כי באו יום העדית קם משכנה. ביום ההוא שהוקם המשכן, שזה היה א' ניסן, כעת שהרי משה להקמלה, כשהתחיל משה להקים אותו באחד בניסן אהבה. היה באחד בניסן, כמו שכתוב, היה בחודש הראשון, בשנה השנית, באחד לחודש הוקם המשכן. בהוא זמנת כיפו דסתרא אחרא ובעלמא. בזמן ההוא יש חוזק של הסתרא אחרא בעולם. כי באחד בניסן הוא ראש השנה למלכים, ועוד, ולכן הדין מתגבר והחיצונים מתעוררים לקטרג, דעה ביומוי דניסן רש תורה בדיקולת נינן. כי על זה אמרו חז"ל, שבימי ניסן אפילו ראש השור הוא בסל שאוכל בו ואינו רעב. עם כל זאת, אתה בן אדם עלה לראש הגג ותיקח את הסולם מתחתיך, שלא יעלה אף הוא שיכול להזיק אותך, כי השטן מרקד בין קרניו. לכן צריך להישמר ממנו, יש כוחות הדין רבים. אבל מה עושה משה רבנו? אם הוא רוצה להקים את המשכן, וביום הזה דווקא הסתרה אחר מתעורר. בניסן שהרי משה, בניסן התחיל משה להקים את המשכן, וחמל אל הסמ"ם אזיל סחרנה לערבבה. ראה את הסמ"ם שהיה הולך סביבו לבלבל אותו. מה יעשה משה? ירפה את ידו? יתייאש? לא. והתגבר עלי משה, התגבר עליו משה, וכדין ויתן את אדניו. דהיינו שרעו ויאב לטאטה, התחילו ונתן למטה את האדנים. אני עושה את שלי כאן. ושרה מן דשרה ויאב לאלה. אז התחיל מי שהתחיל ונתן את האדנים למעלה. אם אתה עושה תיקון כאן, נעשה תיקון שם.
הוא מפרש דע לקבל דע זה כנגד זה, כי ביומא דהתקמה היא משכנה לטאטה, ביום שהקים משה את המשכן למטה. התקע משכנה אחר קדישה לאלה, אז הוקע משכן אחר קדוש למעלה. היינו שנעשה תיקון לשכינה הקדושה. ומשכנה הילאה תמיר וגניזה פיק נאורין לכל סתר, ואז המשכן העליון הנסתר והגנוש הוא מידת הבינה שאין בה השגה, הוציאה את אורות המוחין להאיר לכל צד, והתנערון על מין, ואז האירו העולמות מאורות מידת הבינה. נחזור ונסביר מה למדנו. למדנו זה לעומת זה עשה האלוהים, זה מצד אחד. ביומי ניסן מתגברת הקדושה, לעומתה הניסיונות גם מתגברים, היצר הרע. בית למדנו, אתה יהודי אל תתייאש, תהיה מוכן לזה, אל תתייאש, ואתה תתגבר, ועד רבה. כמה שאתה רואה יותר קשה, מה הסימן? אתה בעלייה. איך אמרנו מספר פעמים, כשאדם נוסע עם האופניים, אם קשה לך עם הפדלים, סימן שאתה עולה. אבל אם אתה כל הזמן צריך לתת ברקס, סימן שאתה בירידה. אם אתה צריך להתאמץ, סימן שאתה עולה. אם אתה רואה שקשה ויצרה מתגבר ביותר, סימן שאתה עולה. ובפרט שבחודש ניסן, כבר מאמצע חודש ניסן, מתחילים ימי העומר. ימי העומר מה זה? ימי דין, ימי חשכות, ימי קטנות. על אחת כמה וכמה שצריכים להתחזק. ואם לא נדבר על זה עכשיו בערב ראש חודש, איפה נמצא את עצמנו אחר כך? לכן החכם עיניו בראשו, תדע את הדרך אשר לפניך, ידידי תהיה מוכן לחודש שמצד אחד הישועות מקיפות בו, אבל את הישועות אתה יכול לזכות כמה שתתגבר על היצר הרע, על הצד הנגדי. ותזכור עוד דבר, כשאתה מנצח כאן למטה, שרה מן דשרה לעילה. אתה מתקן כאן, נעשה תיקון שם. איזה תיקון נעשה? בבית המקדש העליון, שמה. יש בית מקדש עליון מוכן בשמיים, ואנחנו בונים אותו עם המעשים טובים שלנו. עוד מצווה, עוד לבנה, עוד. אתה לא יודע כמה נשאר עוד לגמור אותו. ויהודי רק לפעמים מתייאש עם עצמו, אומר, תגיד לי, מה אני שווה? כמה כבר אני שווה? מה אני שווה שאני עושה? אתם יודעים, מספרים סיפור, סיפרנו אותו, נספר אותו עוד הפעם, מצווה בחזרת. מסופר על ניקולאי, זה היה הצאר הרוסי. זה רצה לעבור לאיזה מסע דרכים ארוך. לקח לדוגמה, היה לו לנסוע איזה 60 קילומטר, לדוגמה. אבל מלך שיוצא לדרך, צריך לפטרל את הדרך, צריך שיהיה יסם, צריך שיהיה כל מיני הצ'ררם פררם שיסרקו את הדרך כדי שהוא יוכל ללכת ולהגיע לזרום. מה הוא עושה? הוא לא יכול לעמוד לחכות עד שיסרקו וייסע. אז איך אומרים? את מלאכו שלח לפניו. שלח את החיילים שלו, העמיד גדוד, כל צומת עומד חייל. כל צומת חייל. מה התפקיד שלו? אתה סורק את השטח. ברגע שאני המלך עובר, אם הכל נקי, אתה מרים דגל. ואז מה הסימן שאני מרים את הדגל? שהחייל מרים את הדגל, שהדרך פנויה, והמלך יכול לזרום, יכול להמשיך. הוא לא צריך להתעכב. אם כן, כל תפקיד של חייל, לעמוד בצומת, לסרוק את המקום, המלך עובר ומרים דגל, והמלך ממשיך. היה חייל אחד, העמידו אותו באיזה צומת. עומד שם, קבעו איתו בערך שעה 2, צריך לעבור ניקולאי. תסתכל 2, 2 ורבע, 2 וחצי, רבע ל3, 3, 3 ורבע, 3 וחצי, 4, 4 וחצי. לא מגיע. לא מגיע. אין לו לא מכשיר קשר ולא בירה נשר. מה יעשה עכשיו? לא מגיע. אמר יגיע, לא יגיע, מי יודע מה. לבינתיים היה שם איזה בריכה של מים, נהר. יצא לו עיניים, תן להרביץ איזה שחייה אחת שם. זה מאחר, כבר עבר 3 שעות, אולי התחרט. התגבר עליו יצרו, אמר ניכנס למים. הוריד כל הבגדים, נכנס למים להרביץ איזה שחייה. איך שנכנס למים, שומע את החצוצרות של המרכבה של ניקולאי מגיעים. חושב, מה אני עושה עכשיו? אם אני יוצא עכשיו מהמים ואני עולה, אני ערום, ככה אני אקבל את ניקולאי. ואם אני אשאר כאן, הוא יגיע, אין חייל בצומת, מעכבים אותו, מעכבים את כל המרכבה, סורקים את כל השטח. למה? הוא מקום חשוד. אין כאן את החייל שיאותת. ואין לו הרבה זמן לחשוב. החליט ואמר, אני עולה כמו שאני. עלה כמו שהוא, ערור, עם הדגל.
עובר ניקולאי, עובר כולם, תגיד, זה החייל הזה השתגע, ככה מקבלים את המלך? אבל עזבו אותו בצד, עכשיו בואו נמשיך את המסע. המשיך המלך ניקולאי, המשיך דרכו בלי עיכוב. כשהגיע לביתו, קרא לאותו חייל למשפט. אתה לא מתבייש ככה לזלזל במלך? אתה ערום, אתה עומד ככה לקבל אותי בצומת? אמר לו, אדוני המלך, חטאתי, עביתי, פשעתי. אתה צודק, חיכיתי, לא ערכתי טוב את הזמן, היה אסור לי לעשות את זה, אבל תדע, אדוני המלך. אני כבר הייתי ערום, היה לפניי שני שיקולים. שיקול אחד היה לפניי, לך תתלבש, אבל עד שאני אתלבש, מה היה קורה? כל המרכבה שלך הייתה נעצרת, עד שהיית סורק את השטח, כי לא הייתי מספיק עד שאתה בא. צד שני היה לי, אני עולה ערום כמו שאני, ואני מאותת לך, העיקר שאני לא יפריע לך למלך להתקדם. אמר לו ניקולאי, אתה משוחרר. לא רצית לעכב את המרכבה שלי, זה היה הכוונה שלך, אתה משוחרר. רבותיי, זה היה סיפור אמיתי. אמרו צדיקים, אתה יודע איזה מוסר השכל אתה יכול לקחת מפה? יש בן אדם אומר לו, יצר הרע, תגיד לי, מה תבוא עכשיו שיעור תורה? אחרי מה שעבר עליך השבת האחרונה, אתה ערום אתה. מה תבוא עכשיו לשיעור תורה? אחרי מה שעבר עליך הבוקר, תבוא תפעל ערבי, תראה את הפנים שלך בציבור. צריך אותו אדם לומר, נכון, אני ערום. נכון, עברתי מה שעברתי, אני ערום. אבל האם בגלל שאני ערום, אני אעכב את המרכבה של מלך המשיח? אני לא יבוא להתפלל מנחה וערבית? אני לא יבוא לשיעור תורה? מלך המשיח רוצה להתקדם, כל מצווה שלי הרי מקרב את הגאולה, אבל אני ערום. תבוא אתה כמות שאתה ערום, העיקר תן למלך להתקדם, תן לבית המקדש של מעלה, תן, אל תהיה מעכב. עוד מצווה אחת, כן, עוד מצוות, חצי מצוות, פירור ממצווה. אבל אם לא תעשה את זה ותתייאש, תגיד לא הלך הבוקר, לא הלך השבת, אז אתה נשאר ערום במקום שלך, והמלך וכולם מתעכבים והגאולה מתעכבת. תעלה איך שאתה, תן למלך להתקדם. אם כן, האור גדול מאוד מחד גיסא, אבל מצד שני גם כן הניסיונות גדולים. אנחנו פירשנו ביומי ניסן, אפילו אם אתה רואה שור שחור שהאוכל מוכן לו, השטן מרקד בין קרניו. תברח, תעלה לאר. למה? זה רמז על כוחות הדין. אבל האמת היא, רבנו האריזל בשער גלגולים, הקדמה כ"ב, פירש את הדבר כפשוטו. אומר רבנו האריזל, יש איזו הקדמה קצרה. אתה יודע, כל אדם נפטר מהעולם, גוזרים עליו דין אחר. יש אחד אומרים עליו, אתה צריך קצת גיהנם, נגמר הסיפור שלך. אבל כדי להיכנס לגיהנם, זה שם המכון, המכבסה האחרונה, זה זכות להיכנס לגיהנם. זכות. לפני גיהנם יש גלגולים. יש גלגולים בדצחם. יש מתגלגל באבן, בדומם, בסוד הפסוק, כי אבן מקיר תזעק וכפיס מעץ יעננה, שאחד זוכה מתגלגל בשולחן של בית כנסת. יש אחד השם מרחם איפה, באיזה מדרכה של כביש, כן? כולם דורכים עליו, זה התיקון שלו. ויש מתגלגל בצומח, באיזה פרח, או באיזה קוץ, ויש מתגלגל באיזה בעל חי, ויש מתגלגל באדם. אומר רבנו האריזל, אדם שהתגלגל, נגזר עליו להתגלגל, לדוגמה, בדומם, באבן. הרי קובעים קצבה, כמה זמן הוא יישאר באבן הזאת. שאחד גוזרים עליו 2 ויש אדם גוזרים עליו 2000 שנה. כל אדם לפי מה שצריך לתקן. גזרו על האדם הזה נניח להתגלגל עכשיו בדומם. גזרו עליו לדוגמה 20 שנה. אחרי 20 שנה מה קורה איתו? אחרי 20 שנה הוא לא חוזר בגלגול של בן אדם כשגמר. הוא צריך לעלות לדרגת צומח. עכשיו תתגלגל בצומח. ואחרי שתעבור את התיקון בצומח, תתגלגל בבעל חי. ואחרי שתתגלגל בבעל חי, תתגלגל אחר כך בבן אדם. זה הולך שלבים. באופן נורמלי לא קופצים כמה מדרגות בבת אחת. יש יוצאים מהכלל, יש. אם היה לאדם רעורי תשובה גדולים, והאדם נשתדל וכו' ולא זכה, אז יש מדרגה שאפילו אם הוא מתגלגל באבן, יכול לקפוץ מגלגול של אבן לגלגול של אדם בבת אחת. כמו מה? אומר רבנו האריזל,
אם מביאים לאדם לאכול דוגמה מרק או תפוח או משהו, והוא לא שם לב, בטעות, היה שם חתיכת חול או איזה אבן, ואכל את האבן והחול הזה כמות שהוא, עם הפרי ביחד. הוא לא התכוון לאכול את זה, אבל אכל את זה בטעות. הייתה שם נשמה של בן אדם שהיה מגולגל בדומם. מה עשה לו הקדוש ברוך הוא? קפיצת הדרך. הביא אותו עכשיו מהדומם הזה לפה של בן אדם חי, והוא הפך להיות מהות של חי. מדומם לחי 4 מדרגות קפץ. יש גם מקרים כאלה. בהרחבה רבנו אריזל מסביר. אבל אנחנו, כפי שאמרנו, יש אדם נגזר עליו דומם באופן הרגיל, עד שהוא עולה לצומח, יש זמן מה גזרו עליו, אחר כך הוא עולה לצומח. מי צומח? עולה לחי. מי חי? למדבר. אומר רבנו אריזל, גם אלה שגזרו עליהם, יש תלוי בשנה באיזה חודשים הם עולים. זה לא מתי שהוא, דוגמה, גזרו עליו בחודש תשרי 20 שנה שהוא יתגלגל בצומח, לדוגמה, בחודש תשרי. מתי הוא גומר את ה-20 שנה? בחודש תשרי. אבל אלה שעולים מהצומח לחי, עולים רק בניסן, אייר, סיוון, תמוז. ולכן, הגם שנגזר על אדם 20 שנה להתגלגל בצומח, וסיים את ה-20 שנה שלו מהצומח בחודש תשרי, כי הוא התחיל בתשרי, אבל הוא לא ממשיך בתשרי ישר, הוא נכנס לבעל חי, רק הוא ממתין עד חודשי ניסן, אייר, סיוון, תמוז, שזה עליית המדרגות של הצומח אל בעל חי. וכן על זה הדרך רבנו אריזל מסביר שמהדומם לעלות לצומח זה באב אלול תשרי חשוון, אלו 4 חודשים ראשונים בשנה, ובין חי לבין מדבר זה כסלו טבת שבט אדר. לענייננו, מי שהיה בצומח ורוצה לעלות עכשיו למדרגה של בעל חי, מתי זה? ניסן, אייר, סיוון, תמוז. ניסן, אייר, סיוון, תמוז. נתאר לעצמנו עכשיו, יש בן אדם, גזרו עליו לדוגמה 20 שנה להתגלגל בפרח, גזרו את זה עליו בחודש אב. סיים את ה-20 שנה שלו בחודש אב. עכשיו הוא צריך לעלות מצומח מה? לחי. אבל באב לא עולים. מתי עולים? רק ניסן, אייר, סיוון, תמוז. צריך לחכות עכשיו 9 חודשים עד שיגיע חודש ניסן, שאז זה העלייה שלו, ואז הוא עולה. אומר רבנו אריזל, אבל דע, מה מסוגל ביותר שמתגלגלים אלו שעולים מן הצומח אל מדרגת החי? זה שבא בגלגול של שור. שור זה דבר שמסוגל יותר שמתגלגלים בו. שור הוא דין קשה, לכן יותר מוכן שיתגלגל בו נפש הרשעים יותר. נמצא שנשמות נכנסים בשברים בעיקר מתי? אלה שעולים מצומח לחי בחודש ניסן. לכן אומר רבנו אריזל, אומרת הגמרא, שאם ראית בחודש ניסן שור, אפילו שבע, תברח ממנו. למה? היות ונשמות של רשעים מתחילים להיכנס בשברים בתחילת חודש ניסן. והפעם הראשונה שנכנסים בהם לפני שהתרגלו, כי הרי גם באייר, גם בסיוון, רק הפעם הראשונה לפני שהתרגלו, הם משתוללים ביותר. לכן תברח מהשור בימי חודש ניסן. כך מסביר רבנו אריזל את הסוד הזה בשער הגלגולים, הקדמה כ"ב. זה כדי, אמרתי את זה כדי להוסיף לנו עוד הסבר בדברי הגמרא. משום מה בחודש ניסן? למה? כי הוא דין, השור זה דין, לאותו רשע שנכנס מגיע לו דין, אז מתי הוא נכנס בו? בחודש ניסן. אנחנו נחזור לעניין שלנו. אנחנו הסברנו שחודש ניסן יש בו תגבורת הדין מסיבה אחרת. לא בגלל שנפשות הרשעים מתגלגלות, אלא בגלל שהקדושה עולה מאוד בזמן הזה. היות והוא חודש הישועות מקיפות בו, ויש הערה גדולה מהשמיים, התגברות החסד, זה חודש של אהבה, אז זה לעומת זה עשה אלוקים כדי שתהיה בחירה, אז יש גם כן התגברות של מידת הדין. ובפרט שבחודש הזה 10 עטרות נטל אותו היום, שהוא ראש חודש ניסן, וכל החודש אמרנו קדושתו כמו ראש חודש, לכן באמת מידת הסתרה אחרא מתגברת. מה עושה משה רבנו כשהוא רואה שהיא מתגברת? הוא לא מתייאש. היא מתגברת, גם אני מתגבר. ויקם משה את המשכן, נראה את הקטע הבא. אומר הזוהר הקדוש, ויקם משה את המשכן, הנה באו זימנה דאלן סמכין יתקמו ויתייבו באתריו,
בזמן ההוא כשהוקמו אלו האדנים וניתנו במקומם, כשמשה לא מתייאש ואכן הוא בונה, ההוא זימנה התרפו והתעברו מאתרי וסמכין באתר סטרחה. בזמן ההוא נחלשו והוסרו ממקומם האדנים שבמקום הסטרא אחרא. אם אתה מתקן כאן, אתה מפיל את הבניין של הסטרא אחרא שם. ועל דבר זה כתוב ויתן את אדניו. ושאל מהי ויתן? למה לא כתוב וישם או ויסדר? והשיב אלא לפני אלא למדנו דחמה משה לקמא לסמ"ם חיה וידע ואזיל לגבי לקטרגלה. שראה משה לפניו את הסמ"ם הרשע שהיה הולך אליו לקטרג עליו. וכדין התקיף במשה וקשיר לקמא. אז התגבר עליו משה וקשר אותו לפניו שלא יוכל לקטרג. ושיראה את הקמת האדנים בבחינת רשע יראה וחע שיניו יחרוק ונמס. אם הוא מתגבר אני מוסיף מצוות כנגדו. והוקים למשכנה ואהב וסמכו. יקים את המשכן ונתן את אדניו. דכתיב ויתן את אדניו. הנה מה שכתוב ויתן. למה כתוב לשון נתינה? פירוש בתקיפו שנתן בכוח וחוזק. דלה יחיל ברנש אחרא לשלטעה, שלא היה יכול אדם אחר לשלוט על הסמ"ם. ולמאב סמכין באתראו כמשה, לתת האדנים במקומם כמשה. דלה בתקיפו רב הוקים למשה, כי בכוח גדול הקים אותם משה. פירושם של דברים. אנחנו יודעים שזה לעומת זה עשה האלוקים. פירושם של דברים. יש לנו כ"ד אבות נזיקים, כך כתוב בגמרא מסכת בבא קמא. לעומת זה יש לנו כ"ד קישוטי שכינה, 24 קישוטי שכינה כנגד כ"ד אבות נזיקים שבסטרא אחרא. יש לנו 4 עולמות, אצילות, בריאה, יצירה, עשייה. יש לנו היכלות קדושים, כנגדם יש 4 עולמות של הסטרא אחרא ו7 מדורי גיהנם. זה לעומת זה. יש לנו לכל אדם יצר טוב ונפש גדולה, אבל כפי גדולת הנפש של האדם כך כוח הניסיונות שלו. כל הגדול מחברו יצרו גדול אמנו. בהתאמה זה לעומת זה. אז מה עושים? האם אפשר לאדם לחיות 50-50? יום לעשות מצווה, יום לעשות עבירה ולרקד מצד לצד? זה עובד ככה או לא? אומרים חז"ל על הפסוק, ולאום מלאום יאמץ. אומרת הגמרא, אי אפשר בגדולה לשני הצדדים, לטוב ולרע. כשזה קם, זה נופל. וכן הוא אומר, המלאה חרבה, לא נתמלאה צור, אלא מחורבנה של ירושלים. אם יאמר לך אדם חרבו שתיהם, אל תאמין. אם יאמר לך אדם נבנו שניהם, אל תאמין, שנאמר המלאה חרבה. אם מלאה זו, חרבה זו. אם מלאה זו, חרבה זו. אין שניים ביחד, אי אפשר לרקוד על שני החתונות. כל אדם מאיתנו, כל איבר שלו, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. האיבר שלי נועד לקיים בו מצוות ומעשים טובים. אם זכיתי, מילאתי בו, קידשתי את האיבר, הוא הפך להיות איבר רוחני. ואם חס ושלום לא, זה לא שאם לא אז אין כלום. אז בא הסטרא אחרא ויושב באותו איבר. או זה, או זה. אם הוא מלא בקדושה, המלאה, אז הסטרא אחרא חרבה. אבל אם הוא חרב מהקדושה, אז מי ממלא אותו? הסטרא אחרא. וכן חז"ל אומרים, אין מחשבות עריות שורה, אלא בלב פנוי מן החוכמה. לא תגידו, אין לו רע ואין לו טוב, הוא עכשיו רק ריק כרגע. אם ריק, אז נחשים ועקרבים יש בו. אין מציאות כזאת שאדם יהיה בלי כלום, לא סטרא אחרא ולא קדושה. או זה, או זה. זה רק האדם צריך לבחור מה הוא רוצה. אי אפשר לחיות עם תאוות עולם הזה ועם תאוות עולם הבא ביחד. זה לא מתחבר ביחד. הקדושה לא שורה איפה שיש תאווה, והתאווה לא שורה איפה שיש קדושה. מספר רבנו החידה את המעשה הידוע בספרו שמחת הרגל בעניין מצה. הוא אומר, מעשה באדם שחשבו אותו לאיש מופת. זה האדם הזה רואה דברים. איש מופת. באים אליו אנשים, הוא אומר לך, אני רואה, אני רואה, אני רואה. באו סיפרו לרבנו החידה ולא ידעו מאיפה הכוח שלו. ובאמת הבן אדם מדבר, הוא לא סתם רואה, הוא אומר לאנשים דברים.
הוא אומר, אמרו לרבנו החידה, שאל, והוא כותב, שאלו את הגאון המלובן, רבי יוסף קובו זצ"ל, וענה, תתבוננו בו בשעת אכילתו. תסתכלו איך הוא אוכל. התבוננו בו, וראו שאכילתו מרובה ובתאווה. כשסיפרו לרב, אמר להם, הרחיקו עצמכם ממנו, כי ודאי הוא מצד הסטרה אחרא. לבסוף התברר שהוא אדם חוטא ורשע. מה הוא היה בסך הכל? אוכל אכילה מרובה, אבל בתאווה. אכילה מרובה, אתה לא יכול לשפוט אדם. ראית אדם אוכל אכילה מרובה, אתה לא יכול לשפוט אותו. כי כל אדם, התורה לא נתנה שיעור כמה תאכל וכמה תשתה. כל אדם מאיתנו יש לו מבנה גוף אחר. אחד צריך יותר, אחד צריך פחות. זה לא עוון אם אדם אכל אכילה מרובה או לא אכילה מרובה. העניין בתאווה. יש אדם, הגוף שלו זקוק, אז הוא אוכל את האכילה מרובה. אבל יושב ואוכל לאט, ובדרך ארץ, ודברי תורה על השולחן, זה האכילה שלו קורבנות. אבל אחד אוכל בתאווה. אי אפשר שגם התאווה וגם הקדושה תשרה ביחד. זה לא יכול להיות לא מקובל ולא מלובן. זה אותו אחד מצד הסטרה אחרא, ואכן היה שכך יתגלה. יש דברים שהם תנאים בסיסיים. זה וזה לא שורה יחד. אומרים על אדם שהוא מקובל. היסוד של המקובליות, היסוד של תורת החן, מתחילה בזקן. איך אומרים בתשליך? אומרים, קוראים משם מתוך ההידרה. מה זה ההידרה? זה סודות שגילה רשב"י ביום פטירתו. כולם, כל העולמות העליונים, איפה עומדים? צינורות השפע הזקן של האדם. התורה לא אסרה לאדם לגלח את הזקן. התורה מתירה. אבל מי שמגלח את הזקן, איפה הוא ואיפה צינורות השפע, ואיפה והוא ואיפה חוכמת הקבלה. זה לא מתחבר, אתה הורס. בהיתר, על פי התורה, אבל אתה הורס צינורות השפע שלמעלה. אתה רוצה שיתגלו לך צינורות השפע? אתה תלך ותגיד לאנשים עתידות, ויקראו לו מה שיקראו לו. באיזה כינוי שאתה רוצה, ויעמדו אנשים אצלו בתור מכאן ועד להודעה חדשה. אבל זה לא מתחבר ביחד. זה ניגוד לכל העולמות העליונים. זה הסודות שקיבל רבי שמעון בר יוחאי את הרשות לדבר אך ורק ביום פטירתו. שיא הסודות, מדברים בצינורות שערות הזקן. אז הוא אומר לך שהוא רואה על אנשים ומדבר על אנשים, ויגיד לך, אם הוא יגיד לך, הוא מצד הסטרה אחרא. זו המציאות. זה לא מתחבר ביחד. זה לא הולך ביחד. קיבלנו מבעל מתוק מדבש. סוד אנחנו מלמדים בשיעורים שלנו, אך ורק לאברכים שהגיעתם בתורה לא נוגעים בזקנם ורגילים במקווה. אז רבים מבני הארץ באים ומקשים עליי וכו'. ואני אומר לכם את האמת, אם הייתי רוצה, הייתי היום מעמיד בניינים בעזר השם יתברך עם מוסדות. ממש מוסדות, יש הרבה גבירים שרוצים לתמוך ורוצים לשלם וכו'. אבל רק תלמד אותנו סוד, בוא נלמד סוד וכאן. אבל אסור לי. אז הם בורחים, שומעים את הדברים האלה. למה דחית אותי? בגלל שאין לי זקן? כן, זה התנאים. אם אתה הולך לאוניברסיטה, ובאוניברסיטה בשביל להתקבל צריך 8 שנות לימוד, ועוד 4 שנות זה, ואתה צריך לדעת אנגלית בסיסית, אם לא, לא יקבלו אותך. ואתה לא יודע, או חסר לך פרט. אתה יכול לריב איתם? זה תנאי יסוד, בלי זה לא מקבלים. מה אתה רוצה? בכוח להכניס אותך? אחד שרוצה להיות שוטר, אחד שרוצה להיות... צריך שתבין קצת היסטוריית חיים. יש תנאים בסיסיים. גם התנאים הבסיסיים האלה, להיכנס לחוכמת הסוד, לחוכמת הקבלה. על אחת כמה וכמה שאדם יגידו רואה, אורות, וכו' וכו' וכו'. אם אתה רוצה לדעת אם זה מצד הקדושה או לא, ידידי, פשוט, האם אתה עומד בתנאים הבסיסיים? אם אתה לא עומד בתנאים הבסיסיים, לך תבדוק בעצמך, מי יודע איזה עבירה עשית, ואתה רואה מצד הסטרה אחרא. ואל תגיד לי, יש לי זכות אבות וזכות אמהות וזכות צדקנים וצדקניות. זה לא אומר כלום. מעשיך יקרבוך, מעשיך ירחקוך. זכות אבות, ואם אתה מתוקן בכל מעשיך, אז יש לך את הסייעתא דשמיא שגם זכות אבות תלווה אותך קדימה. זה הכל. כך קיבלנו מרבותינו. נחזור לענייננו. אי אפשר לקדושה לשרות יחד עם הסטרה אחרא. כשזה קם, זה נופל. כשזה נופל, זה קם. ואחד מהיסודות ביהדות היא העצבות זה סטרה אחרא. כשאדם עצב זה סטרה אחרא. לעומת זאת השמחה היא מסטרה דקדושה.
אי אפשר לאדם להשיג השגות, אי אפשר לאדם שיהיה פתוח מוחו לתורה, אי אפשר לאדם לעבוד את השם, עבדו את השם בשמחה. כשזה קם, כשיש שמחה, הסתרה האחרה נופלת, היא עצובה. אבל כשאתה עצוב יהודי, אז הסתרה האחרה שמחה. זה לעומת זה. אחד מול אחד. אם כן, כשדווקא אתה רואה שהסתרה האחרה מתגברת, אתה צריך לדעת להילחם יהודי. ותילחם ואתה תרבה מצוות. וכשאתה תרבה מצוות, כשזה קם, זה נופל. אומר הזוהר הקדוש, עמוד ב' תחזה. בואו ראה מה שכתוב, ויקם משה סתרא דקדושה. היינו שהקים את צד הקדושה והשתקע סתרא אחרא מסעבה, ואז נשקע סתרא אחרא טמא. ומה שכתוב, ויתן את אדניו סתרא דקדושה, בזה נתן כוח לצד הקדושה. והתרפיה סתרא אחרא מסעבה, ואז נחלש כוח הסתרא אחרא טמא. וכן מה שכתוב, וישם את קרשיו סתרא דקדושה, בזה שם ועלה את צד הקדושה, והתקפה סתרא אחרא מסעבה, ואז נכנע סתרא אחרא טמא. כאן מדובר בשפה של משה, הוא נותן קרשים, נותן אדנים. אני ואתם וכולנו נותנים מצווה זו ומצווה זו, ונופלים מצד הסתרא האחרא, קליפה זו וקליפה זו. ולבטר האדר ויתן את בריחיו, ולבטר ויקם, ואחר כך חזר ונתן את בריחיו, ואחר כך ויקם את עמודיו. מה טעמה, מהו הטעם שכתב עוד פעם ויקם? ואמר בגין די השיעותה וסיומה בקימה. נשים לב מה כתוב כאן. כדי שתהיה ההתחלה והסיום בקימה. שרה בקימה וסיים בקימה. התחיל בקימה, כמו שכתוב ויקם משה את המשכן, וסיים בקימה, כמו שכתוב ויקם את עמודיו. בגין דבחולה באי קימה שיעותה וסיומה. לפי שבכל דבר קדושה צריך קימה בתחילה וקימה בסיום. ומפרש בשיעותא דסתרא אחרא התרפיה, כי הקימה בתחילה היא כדי שהסתרא אחרא יחלש, ודי הוא קימה לסתרא דקדושה, וזאת היא קימה לצד הקדושה. בגין להתקיימה ולהסתלקה לעילה, כדי להתקיים ולהתעלות למעלה, למעבר התקשרות אחת כדקייאות, כדי שתהיה התקשרות אחת כראוי. בגין דכל זמנה דקדושה שלטה וסלקה, לפי שבכל פעם שהקדושה שולטת ועולה, מסעבו שפיל ומאיך לטאטא. הסתרא אחרא נשפל ויורד למטה. ואני אסביר את הדברים, מה הפירוש צריך להתחיל ולסיים בקדושה. מה פירושם של דברים, שכך עשה משה. מספרים בירושלים הייתה משפחה עם בנים חשובים מאוד, ראשי ישיבות, גאונים, סביבות גיל 50-60 שנה. אחד מהם, כשהיה בגיל 50, החליט לעזוב הכל, והלך ונהיה חבר של בן חוריון, שם רשעי מרכב. בן חוריון, כן, הלך נהיה חבר שלו. אנשים התפלאו, מה זה? 50 שנה, כל המשפחה, אחים גדולים, אבא מקובל, אמא צדקת. איך פתאום אחד מהאחים האלה בגיל 50 עושה תפנית של זווית חדה והולך ויוצא לצד הסתרא האחרא? אחד מהחכמים לא ישב בחיבוק ידיים, ידע שהאמא שלו חיה, היא הייתה קרוב מעל 90 שנה. הלך לאמא, אמר אני רוצה לשאול אותך, תגידי לי אמא יקרה, לא סתם ככה קרה. יש לך בנים יקרים, הם כבר סבות בגיל 50, איך זה יוצא אחד מהאחים פתאום בועט בכל, יוצא לדרך השנייה? אמרה לו, יא אבני, אני אגיד לך את האמת, אני אשמה בזה. אתה יודע למה אני אשמה בזה? לפני 50 שנה, לפני שהילד הזה נולד, היה בירושלים מצעד של הצבא הבריטי בירושלים. בחרו שוטרים צבאיים, בריטים, יפים, גבוהים, העמידו אותם בצמתים עם לבוש מיוחד, מצוחצח. אני יצאתי יום אחד, ראיתי, אחד מהשוטרים היה שוטר אביר, ככה, בריטי, מכוון את התנועה. השקתי בליבי ואמרתי, הלוואי שיהיה לי בן עם הופעה כזו. זה מה שחשבתי. הלוואי ויהיה לי בן עם הופעה כזאת. ואכן, בגלל המחשבה שלי אז, הבן שלי היום בגיל 50 עזב הכל ויצא החוץ. כך הודתה אותה אמא. הבאת לכם את הסיפור הזה, הוא כתוב בספר בים דרך. הודתה אותה אמא. איך אנחנו אומרים? סוף מעשה במחשבה תחילה. כותב רבנו אור החיים הקדוש, וזה דברי הזוהר.
כפי הכוונה שמכוון אדם כשנמצא עם אשתו, ככה תהיה הנפש של הבן שלו שנולד. אם חושב מחשבות רעות ומזוהמות, יוצאת נפש טמאה. ואם חשב מחשבות טובות, יש לו בן עם נפש קדושה. הכל הולך אחרי ההתחלה. מה חשבת בהתחלה? אחר כך אדם מתחיל לצעוק, מאיפה יצא העגל הזה? הבן החצוף הזה מאיפה יצא? אתה שכחת דבר אחד, בראנו משחית לחבל. בראנו אנחנו לצערנו. אוי רבותיי, מספרים בעירו של החפץ חיים, בעיר הדין קראו לעיר הזאת. היה אדם אחד שעל שונאי ישראל נפל לבור ונפצע. כשמישהו נופל לבור, מי לא רוצה להגיש לו עזרה? פתאום בעוד הוא צועק שמה, עובר איזה זקן אחד, עני, בקושי סוחב את הרגליים שלו, שומע את הצעקות של זה שנפל לבור. ישר הלך טרח, הביא חבל, באו אנשים לעזור, הוא מזיז את כולם, רק אני, מתאמץ. סחב הוציא אותו מהבור. אנשים הכירו, הזקן הזה, זה בקושי הולך, בקושי זז, וגם בחיים שלו הוא לא בעל חסדים, ולא חסדים טובים ולא חסדים רעים. זה בכלל, מה לא בכלל? היה רואה אדם נופל מת, לא מתייחס אליו. מה קרה פתאום עכשיו? יצא כולו מהכלים, בא להוציא את האחתו עד שנפל בבור. אחד לא יכל להתאפק, ניגש אליו, אמר לו, סבא, אולי תסביר לי, מה היום יומיים שכבודו התאמץ כל כך עבור האדם שנפל? אמר לו, אני אגיד לך את האמת, אני הוא שחפרתי את הבור. אני חפרתי את הבור. לכן הוא מתאמץ עכשיו. בראנו משחית לחבל. המחשבות כשהיית עם הגברת לא היו בכיוון הנכון. עכשיו אתה מבין למה יצא אחד כזה ואתה סובל ממנו? למה הוא מתחצף רחמנא ליצלן? אז מה צריך אדם לעשות? ההתחלה שתהיה טוב. תתחיל כל דבר עם התחלה טובה, תדאג לעתיד כבר מההתחלה, אבל איך תדאג לעתיד? בדרך הנכונה, מספרים, אחד הלך לאסוף צדקה, הכנסת קלה, הכנסת קלה. כשאומרים הכנסת קלה, תלוי למה מתכוונים, בכף או בקוף. יש הכנסה קלה ויש הכנסת קלה. בא אוסף מאנשים כספים, הכנסת קלה, רבותיי, הכנסת קלה, קלה צדקת וחסודה. טוב? אנשים נותנים, היה אחד חכם, אומר לו, טוב תגיד לי, הכנסת קלה, איך קוראים לה קלה? מה זה? הוא מתחמק. צריך לדעת, בסוף יתברר, אותו אחד שאוסף הכנסת קלה, הוא עצמו לא נשוי. הוא עצמו עוד לא התחתן בכלל, ואוסף הכנסת קלה, אומר, יש לי בת בוגרת, יש לי זה. הוא לא, תגיד, אתה לא מתבייש לשקר? אתה הולך אוסף הכנסת קלה לחתן את הבת שלך ואתה עצמך לא נשוי? מה ענה להם? רבותיי, אני דואג לעתיד. אם אני אתחתן, אשתי תלד לי בת, מה יהיה עם הבת הזאת אחר כך? לכן יצאתי עכשיו לעשות הכנסת קלה, לאסוף בשבילה עכשיו. נדוניה לאסוף בשבילה משהו. זה נקרא דואג לעתיד, זה קודם כל קשות עצמך, אחר כך קשות החיים. כשאנחנו מדברים לעתיד, זה שיהיה לך רצון שכל התחלה שאתה עושה במצוות תכוון לשם שמיים. אמרנו רבותיי בתחילת השיעור, חודש ניסן זה חודש של התחדשות. בן אדם יכול לעשות התחלה חדשה, כך אמר רבי לוי יצחק מברדיצ'וב. חודש הישועות מקיפות בו, מלווים לך מהשמיים ישועה, על זה מחשת תתקן את דרכיך. טוב, אז אתה מתחיל לתקן, אתה מתחיל לעשות משהו. תתחיל עם כל הכוח. אבל בא יצר הרע, אומר לבן אדם, אתה תתחיל עכשיו ואתה מכיר את עצמך, אחר כך לא תחזיק מעמד, מחר מחרתיים תיפול. גם יצר הרע מיוחד. אומר לאדם, אני לא בא אליי, אומר הרב, אני לא לוקח על עצמי דבר שאני יודע שאני אוכל לעמוד בו. אם אני אקח, אחד אומר לי, אם אני אקח את השבת, אני יודע שאני לא כל כך יכול לעמוד בזה, ואני לא משקר את עצמי, אז עד שאני לא ארגיש את עצמי מבושל לקבל את השבת, אני לא לוקח שבת. שני אומר לך תפילין, השלישי אומר לך שיעור תורה, והרביעי מנחה ערבית. זה עצמו עצת היצר הרע. מה אמר לנו הזוהר הקדוש? אתה צריך שההתחלה והסוף יהיו בקימה. מה הולך באמצע זה לא בדיוק מעניין אותך. אתה צריך ההתחלה. את ההתחלה אתה יכול לעשות. אתה יכול את המנחה הזאת לתת. אתה יכול את השבת הראשונה הזאת להתחיל, לפחות לשמור. להתחיל. אתה יכול את התפילין להתחיל לעשות. תתחיל.
אם אתה תתחיל, הקדוש ברוך הוא יעזור שגם אתה תסיים, והשכינה תשרה בך. באמצע, נכון, יש ירידות, יש עליות, אמת, נכון. שום דבר לא הולך חלק. תמיד כשרוצים לעשות דבר ומתאמצים, גם משה רבנו עולה למעלה, עלית למרום, שבית שבי, לקחת מתנות באדם, כשעלה לקבל את התורה, היה לו מלחמה עם המלאכים, מקטרגים מפה, משם. הוא לא התייאש, אני התחלתי. אפילו שבאמצע נעצרתי, אבל התחלתי, בסוף מסיימים. אדם נוסע מכאן לירושלים, נוסע על הדרך. לא כל אחד נוסע עכשיו 200 קילומטר, מפה לירושלים איך 180 קילומטר. לא כל אחד הוא ככה, אחד שיכול לשבת טוב, 180 קילומטר, יאללה, עם הרגל על הדוושה, מדלת לדלת. אדם לפעמים צריך אנוס או לא אנוס, צריך באמצע, עושה הפסקה דקה, 2, 5, מתעברר, תלוי מה מצבו. אז מה תגיד, הוא נפל באמצע הדרך? מה זה, נפל מהנסיעה? פתאום יצא, נח. זה צורך הנסיעה, לפעמים ההתחדשות הזאת באמצע, החניית ביניים הזאת באמצע, זה עצמו חלק מהנסיעה. לכן צריך שההתחלה והסוף יהיו בהתחדשות לשם שמיים. מה הולך באמצע? אלוקים גדול, השם יעזרנו. ממשיך הזוהר הקדוש ואומר, בוא אני אגיד לך עכשיו, מה זה הסוף? דיברנו על ההתחלה, אבל מה זה הסוף? ומבאר למה נקרא עשיית המשכן על שמו של משה. הרי מי בנה את המשכן? בצלאל, היה בר מצווה. כך אומר המדרש, כך כתוב בסדר הדורות. בן 13 שנה היה כשנכנס לעבודה. בצלאל ואוליאב וחכמי מלאכה. איפה משה היה בתמונה בכלל? משה רק הקים אותו בסוף. שואל הזוהר הקדוש, למה נקרא עשיית המשכן על שמו של משה? כי כל עבידתה לה קיימה אלא בסיום דעובדה. כל מלאכה אין לה קיום אלא בסיום המלאכה. והמלאכה נקראת על שם גומרה. ועל כן כתוב ויקם משה את המשכן, כי באו להקמה לכל עינון חכימי ליבה. רצו להקים את המשכן כל חכמי לב. ולאהבה מתקיים בגין יקרא למשה. לא היה עומד בשביל כבודו של משה. הדעתה משה והקים לעד שבא משה והקים אותו. וכיוון שהוא גמר את המלאכה, נקראת כל עשיית המשכן על שמו, ונסביר את הדברים. בן אדם לוקח לו דרך ביהדות, בא לשיעור תורה. מה הוא עשה? התחלה. כי הכל מתחיל מהשיעור, לומדים מה לעשות. לא משנה איזה שיעור, שיעור שלי, שיעור הלכה, לא משנה איזה שיעור שהוא. אדם בא, יושב בשיעור תורה, עשה התחלה. יש לו מחשבה, יש לו דיבור, דברי תורה. עכשיו מה צריך להיות השלב הבא? צריך להיות המעשה. זה הסוף. מה שלמדת עכשיו תקיים. מספרים רבותיי, היה צדיק אחד, שמו היה בעל תפארת שלמה, היה צדיק גדול מאוד. אחד מהתלמידים שלו בא לבקש מהרב ברכה לעסקים. כבוד הרב, ברך אותי, אני עומד לפתוח חנות חדשה, ואני... הרב ברך אותו, רק אומר לו, הרב תשמע, אתה הולך ליריד, אתה הולך לקנות סחורות, אני אבקש לך בקשה אחת, לא יהיה לך קשה, בקשה תעשה לי. אמר אותו תלמיד הרב, רבי, מה תבקש ממני? הכל אני עושה. אמר לו, דבר קטן, אני מבקש, תקנה לי איזה מקטרת טובה, ככה. אמר לו, הרב, דבר ראשון אני קונה לך מקטרת. אמר לו, פעם הבאה שאתה בא, תביא את המקטרת איתך יחד. יוצא אותו תלמיד, הלך מהרב, הלך לשוק, עשה את הסחורה שלו, נסע, שכח בכלל מהמקטרת של הרב לגמרי. עבר השנה, פעם בשנה זה היה בא לרב. בא שנה אחריו, רצה לבוא באמצע הדרך, נזכר, הרב ביקש ממני מקטרת. אמר לי, אתה הולך לשוק, תקנה מקטרת, לא קניתי. אמר, לא מאוחר, עוד לא הייתי אצל הרב. מה עשה? חזר לשוק, נכנס לחנות של מקטרות, קנה מקטרת טובה, יפה, ארז אותה, כתב ברכה, שם אותה עם צלופן, בא לבית של הרב, אומר, הרב, הבאתי את המקטרת, כמו שהרב אמר לי. אמר לו הרב, לא, את המקטרת הזאת אני לא לוקח. אמר לו, למה? הרב ביקש מקטרת, הבאתי לך את המקטרת הכי יפה. אמר לו הרב, פתח הרב את המגירה, אומר לו, תראה כמה מקטרות יש לי במגירה. 20 מקטרות יש לי. מה אתה חושב, שאני רציתי ממך את המקטרת? אומר, אז הרב, למה ביקשת ממני? אמר לו הרב, תשמע, אני ידעתי שאתה יוצא עכשיו לקנות סחורות ביריד, שנה שלמה תתעכב בחוץ. אמרתי, אני אתן לך משימה, לך תקנה מקטרת. חשבתי שאתה תלך בתחילת דרכך,
תקנה מקטרת, תשים אותה לידך, וכל יום תחשוב, הנה המקטרת שקניתי לרב, כשאני נוסע אליו, אני מביא לו את המקטרת. בין לבין שתחשוב על המקטרת, תזכר שיש בורא עולם, וצריך להתפלל, שחרית מלכה ערבית. בין לבין כשאתה תראה את המקטרת, אתה תזכר בשיעור תורה שהיה, ואתה תלך לשיעור תורה. זה כל המטרה שלי היה שאתה תקנה מקטרת. אבל אתה מה עשית? שכחת מהמקטרת לגמרי. לפני שאתה חוזר אליי, 5 דקות הולך מביא לי מקטרת, אתה חושב שאני צריך מקטרות. כל המקטרת הייתה בסך הכל סיבה שאתה תזכור את בורא עולם כל הדרך. רבותיי, מדברים על מקטרת, אני אתן לכם דוגמה מוחשית. אנחנו ייצרנו קופות צדקה. לפני כחצי שנה, עשינו חשבון. כמה יכולה להכניס קופת צדקה? קופת צדקה, על פי הניסיון, 95% מהקופות שפתחנו אותן, זה 10 אגורות. בדרך כלל 10 אגורות, זה מה שיוצא מזה. קופה נפוחה, כבדה, אם יש פה 20 שקל, 25 שקלים, זה מצב טוב. כך 95% מהקופות שבארץ. את זה לקחנו בחשבון עוד לפני שייצרנו את הקופות. לייצר קופה עולה נטו בערך 30 שקל, קופה כזאת. לך תשקיע מראש, לא מממן ולא כלום, על 30 שקלים קופה, עד שיבוא אחד פעם בחודש, יביא לך את הקופה הזאת עם 20 שקלים, 10 אגורות, איך תחפש איפה לפרוט אותם. מה עשינו בזה? ובפרט שאנחנו בעלי אמונה ומאמינים שהכל ממנו יתברך, אז אין לך מה לעשות, רק תעסק עכשיו. ואיפה גרפיקה, ואיפה עיצוב, ופלסטיק וכו'. אני אמרתי כלל אחד, יש מקטרת של בעל התפארת שלמה. בא בן אדם, לוקח את הקופה, שם אותה בבית, שם אותה בעסק. אתה חושב שאני צריך את 10 אגורות הזה? על זה אני בונה. אני בונה שכשהוא יוצא ונכנס, הוא נזכר, יש שיעור זוהר. יש שיעור זוהר, למדתי בשיעור, צריך להתחזק. מקבל חשק, הולך פעל מנחה. מקבל חשק, עכשיו עושה עוד מצווה. מקבל חשק, עושה עוד דבר תורה. זה היה המטרה. זה סך הכל היה משהו באמצע, שייתן תזכורת לאדם. ועל זה היה כדאי לנו אפילו להוציא מהכיס, העיקר שיהיה קופה. הנה כאן ברחוק, לקחו, במלאך לקח את הקופה איתו. כן, אני לא אומר שזה גנב, אני אומר ירד מלאך מהשמיים, גם שם מקנים רוצים לשים בקופה, לקחו אותה למעלה, חכה יתרן עוד יום אחד לכאן לבית הכנסת חזרה. זה לא גנב, זה מלאך לקח למלות אותה. יש, אתה יודע, אחד מביא לך קופה עם מה? עם זיתונים, הולך לשחק שם, קוראים להם סנוקר, כל פעם לפני שהוא משחק רוצה להרוויח, שם לי שם איזה מטבע של הסימון, של המשחקים שם. אתה פותח את הקופה, אתה רואה 10 אגורות, ביניהם איזה משהו מוזר, עבמי, לא ידעתי מה זה. אמרו לי, זה בסנוקר, שם הולך המטבעות. הוא רצה להצליח במשחק, שם בפנים הקופה. אם רבותיי, זה נותן שאותו אדם נזכר אחר כך שיש שיעור תורה, והוא נמנע מלעבור איזו עבירה, זה טוב. שוב חזרנו לסיפור של המקטרת של הרב. אמר לנו הזוהר הקדוש, צריך שיהיה גם סוף, לא רק התחלה. אתה בא לשיעור תורה, זה התחלה, אתה מתחיל. אבל כשאתה יוצא, צריך גם כן לעשותם, לקיים אותם. לא לשכוח. יש שכחה מסוג אחר, אתם יודעים של מה? מספרים אצל רבי ישראל מריז'ין, זכר צדיק קדוש לברכה, היה גאון עולם. הצדיק הזה, היה אדם אחד שבא אליו, פעם אחת הוא בא להתלונן לרב, חסיד אחד. אמר, כבוד הרב, יש לי בעיה. אני כל השבוע חושב, אני אבוא לרב, אני אגיד לרב, יש לי בעיה כזאת, ויש לי זה, ויש לי זה. אני רק מגיע לשיעור, נגמר השיעור, אני בא לדבר עם הרב, אני שוכח את כל מה שרציתי לשאול. כל מה שחשבתי השבוע לשאול נשכח ממני. רק הרב נוסע, הולך כמה מטרים, לא שאלתי את זה, ולא שאלתי את ההוא, ולא שאלתי את זה. מה קורה איתי? שואל אותו אחד, למה אני שוכח את הכל? אמר לו הרב, שמע ידידי, זה טוב, אני אגיד לך מה. הכהן גדול שהיה נכנס ביום הכיפורים, היה נכנס לפני ולפנים לקודש הקודשים. אחרי שנכנס לקודש הקודשים, ביציאה שלו, כשיצא מקודש הקודשים, היה מתפלל תפילה קצרה. שאלה נשאלת, אתה כהן גדול, עד שכבר זכית, פעם בשנה, הגעת לקודש הקודשים, הזדמנות חד פעמית, וכבר אתה יוצא החוצה, רק תפילה קצרה. תתפלל, עכשיו תאריך, תגמור ספר תהילים שם, מה זה תפילה קצרה? אלא היות והגיע למצב הרוחני והגבוה, הוא שכח מכל הגשמיות שמסביב לו.
שכח הכל. ככה אמר לו גם אתה. לפני שאתה בא לשיעור תורה, אתה חי בעולם של גשמיות. מציק לך זה, מפריע לך זה וזה, כל הצרות אתה רואה אותם. אתה בא לשיעור תורה, אתה לא בעולם הזה בכלל. שם בגן עדן אתה. שום דבר לא מכאיב לך, הכל טוב לך, הכל זה. אתה לא מרגיש מה לשאול בכלל. מה אתה צריך? הכל טוב לך. רק אחר כך מסתיים השיעור, חוזר חזרה, מתחיל לדפוק באשנב. אתה יורד לעולם הגשמי הזה, אתה נזכר, זה שכחתי, הוא שכחתי. סוף דבר, מה צריך אדם לעשות? יהודי תהיה חזק. תתחיל בשיעור תורה, תתחיל כל מצווה, תתחדש בכל דבר, אבל תתקדם גם הלאה לבצע אותו, ואל תתבייש. הרבה אנשים לא מקיימים, למה לא מקיימים אחר כך? יודעים את הדברים. מה יגיד זה? מה יגיד ההוא? וזה כל אחד מאיתנו לפי הבחינה שלו. אחד זה מתבטא אצלו באלף בית, כיפה. השכנים פתאום ידברו. השני ציצית. השלישי זה מברך בכל רם. פתאום אתה רוצה שישב עכשיו בעבודה ליד כולם. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם המוציא לחם מן הארץ. נגיד לו, מה השתגעת? נפלת על השכל? מה נהיית פה? רבן גמליאל נהיית? עשו ממנו צחוק. עושה חשבון, מה יגידו הבריות? מה יגידו הבריות? שולחן ערוך, איך מתחילים ההלכה? ההלכה הראשונה בשולחן ערוך זה דברי הרמב"ם, הרמב"ם מביא את זה. ולא יבוש מפני בני אדם המלעיגים עליו. אתה יודע למה לא יבוש? עבודת השם, כן. למה לא יבוש? מספרים, בספרד היה תקופה של אנוסים. היו יהודים שהיו בכפייה, היו כלפי חוץ, היו מתנהגים כמו הגויים, אבל בפנימיות היו יהודים מצוינים. יום אחד מהיהודים האנוסים הזה חלה. היו מחשיבים אותו שהוא גוי. מה עושים? הלכו הביאו לו כומר. תגיד איתו וידוי, כל אחד שחולם, ואם את הכומר שיתוודא לפניו, אז ימות. אותו יהודי חולה, נכנס הכומר פנימה, איך שהכומר נכנס, מזיז את הראש לקיר. אומר הכומר, אולי הבן אדם הזה לא חולה, או שהוא חולה יותר מדי, מה הוא קרא הזיז את הראש לקיר? הרופא בודק אותו, אומר לא, הוא בסדר. הכומר מבין, כל פעם שהוא בא להסתכל עליו, היהודי הזה מזיז את הראש לקיר. הבין הכומר מה הולך פה. אמר, אני מבקש שכולם יצאו החוצה, אני רוצה להיות אותו ביחד. ניגש הכומר לאוזן שלו, ואומר לו, תגיד איתי ביחד, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. אותו יהודי מסתובב לכומר, אומר לו, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. גם הכומר היה מהאנוסים, הבנת? גם הוא היה מהאנוסים. רבותיי, זה גם מה שקורה איתנו. כל בן אדם מאיתנו חושב, תשמע מה יגידו, מה ידברו. תאמין לי יהודי, כל יהודי שאתה חושב שהוא יגיד וידבר, הוא מת לקיים תורה ומצוות יותר טוב ממך. גם הוא עושה חשבון מה אתה תגיד. אתה אומר מה הוא יגיד והוא אומר מה אתה תגיד. בסוף שניכם יוצאים קרחים מכאן ומכאן. מישהו צריך פשוט לפוצץ את זה. מישהו צריך להתחיל פעם אחת ולקום ולעשות משהו. ולכן תדע, מישהי לא יתייחס לצד. ובאמת לא יתייחס לסביבה, והוא יתחיל ויעשה, זה יזכה, שמחה כפולה, פורים כפול יזכה. למה זה שמחה כפולה? מספרים, היה פעם אחת איזה עיר אחת, ישבו שיכורים בליל פורים, שותים בי"ד, וכשמתחילים לשתות, זה הבן אדם לא מדבר, הבקבוק מדבר כבר. עשו דיון עם עצמם. יש שיר, למה לא כל יום פורים? אמרו מה זה? באמת למה לא כל יום פורים? רק י"ד פורים, לפי המקורות, תראה, יש יום טוב של גלויות, נכון? אלה שבחוץ לארץ עושים לדוגמה פסח, עושים יום טוב שני. אלה ככה זה הלכה. בפורים יש מעלה יותר מכל החגים, לא צריך לעשות אפילו יום טוב של גלויות. הרי בפועל היה גם בשושן וגם בפרזים, היה 2 ימים. מה הבעיה? יבואו חכמים ויתקנו לנו פעמיים פורים. גם י"ד וגם ט"ו. ישבו השיכורים, החליטו אנחנו הולכים לרב, נתקן את המצווה הזאת. אין דבר אחר. אנחנו באים אליו, במקום יחתום, זה מצוות רבנן יכולים לסדר את ההלכה הזאת. ניגשים בשיירה, מתנדדים כל השיירים לרב, כבוד הרב, פורים שמח, פורים שמח. מה הרב רוצה?
אנחנו מבקשים מכבוד הרב, בבקשה, יומיים פורים קבוע. לא ייתכן, על פי ההלכה הרב יכול לעשות דבר כזה. זה לא יכול להיות יותר גרוע מיום טוב שני של גלויות. לא גמרו לומר יומיים, שיקור אחר קופץ, שבוע, כבוד הרב. השני צועק, חודש פורים, מה יש? מה אכפת לך הרב? תחתום, אנחנו מסכימים. יושב הרב, רואה את עצמו בעוגמת נפש, לך תצא ראשים עכשיו עם השיקורים האלה. מה תעשה איתם? אומר להם הרב, רבותיי, הוחלט והבקשה אושרה. גמרנו. גם מחר פורים, לא רק י"ד, גם ט"ו. צועק השני, אבל גם החוטאים. הוא צועק עוד שבוע, אומר עוד חודש. הרב אומר, כל הבקשות אושרו. כמה שתרצו, אנחנו עכשיו קובעים את הפורים. אין שום בעיה. אבל בתנאי אחד. לא אין שום בעיה. ככל אשר תאמר, חוק זה חוק. מה שהרב רוצה תנאים בזה, נעשה. אומר הרב, תשמעו, פורים, הרי כתוב עליו, מי שנכנס אדר, מרבים בשמחה. אומר לו, מה זה בשמחה? בשמחה, בססון, בחגיגות. מה? בטח בשמחה. שמחה, מתחילים לשיר, משגעים אותו. טוב, מה הרב רוצה? הוא אומר, חכו, יש לי תנאי. כתוב, מי שנכנס אדר, מרבים בשמחה. אבל לעומת זאת כתוב, מי שנכנס אב, ממעטים בשמחה. אם אתם רוצים לעשות פורים יומיים, תצומו גם בתשעה באב יומיים. אם אתם רוצים פורים 3 ימים, 9 באב 3 ימים, שבוע, חודש, איך שאתם רוצים, זה מה שנעשה, אני מחליט. אמרו לו, כבוד הרב, עזוב אותנו בשלנו, תשאיר אותנו. אם הפורים ביום אחד, לא רוצים 9 באב פעמיים, גמרנו, עזוב אותנו כמו שאנחנו ולא יותר בזה. זה כפליים, אלה היו חכמי חלם, רצו כפליים. היה אחד אחר שאמר על כפליים. היה צדיק אחר, קראו לו רבי נפתלי מרופשיץ, זכר צדיק לברכה. זה היה תלמידי הבעל שם טוב, והיה פיקח גדול וחכם גדול מאוד. אבל על המזל שלו נפלה בידו אישה חכמה ורגזנית מאוד. עשתה לו שמח גדול האישה הזאת. כל הזמן הייתה מתעוננת לפניו, לפני בעלה, ואומרת, חבל שהתחתנתי עם בטלן כמוך. חבל שהתחתנתי איתך בכלל. פעם אחת אמר אותו רב לתלמידים שלו, אתם יודעים, עכשיו הבנתי דבר אחד עם איוב. למה איוב, כשהקדוש ברוך הוא לקח לו את הכסף, את הזהב, על שונאי ישראל, את הילדים, את הבריאות, למה לא לקח גם את אשתו של איוב? למה לא לקח לו את אשתו? אמר, אני אגיד לכם מה התשובה. הקדוש ברוך הוא ידע שכל מה שהוא מחזיר לאיוב, מחזיר לו כפול אחר כך. אוי ואבוי, מה מחזיר לו? מה היה עושה? הייתה אשתו, הוא לא רצה רבי נפתלי אף פעם לקחת רבנות עליו, לקחת איזו משרה של רבנות או להיות איש ציבור, ואשתו כל הזמן הייתה אומרת, אתה לא רוצה לקחת משרה של רבנות, אבל אני מתאים לי להיות רבנית, ואם אתה לא לוקח את המשרה אני לא רבנית, זה לא תופס ככה. ואבא שלי היה אומר לי כל הזמן, חבל שלא נולד זכר, אם היית נולדת זכר היית היום רבנית בישראל, חבל. אבא שלי היה מתחרט כל הזמן. אמר לבעלה, גם אני מתחרט כמו אבא שלה, חבל שלא נולד זכר. אם היית נולד זכר לא הייתי מתחתן איתך. יום אחד באה אומרת לבעלה, רבי נפתלי, תגידי, כל האנשים הרי סוף סוף תופסים ממך משהו. והאם אתה אומר להם ישועות, אתה אומר להם עתידות, אתה אומר להם זה. אני יש לי רק בקשה, אם אתה באמת יודע, ואתה אומר לכולם את הכל, אני רוצה לבחון אותך פעם. אמר לה, טוב, מה אתה רוצה מהחיים שלי? מה את מבקשת? אני רוצה שתגיד לי באיזה יום אני אמות. אם אתה תגיד לי באיזה יום אני אמות, סימן שאתה יודע עתידות. אמר לה במקום, את מתה בערב יום טוב. אמר לו, בערב יום טוב? בערב חג, רגע מה, אני לא אספיק את החג? אמר לה, שאלת אותי, אם אני יודע עתידות, זה עתידות. את מתה בערב יום טוב. אמר לו, טוב, תגיד, באיזה יום טוב אני מתה? מה זה ערב יום טוב שאני מת? אמר לה, ערב יום טוב שהיום טוב הוא שלי, היום טוב הוא שלי, את מתה בערב יום טוב. אמר לה, אני לא מבינה. אמר לה, תמיד תראי, היום טוב שלי תמיד יחול למחרת היום שאת מתה. סוף דבר, דור לכם רבותיי. אתה יהודי יושב וחושב, יש אדם קיבל אישה שעושה לו מטעמים בחיים,
ויש אדם שקיבל את התיקון שלו דרך הפרנסה, ויש אדם שקיבל את התיקון שלו מהשכנים, וכל אחד קיבל את התיקון שלו ממקום אחר. אתה יהודי איך שנבראת, וכמו שאתה, ואיך שאתה, עם כל החבילה שסידרו ותפרו עליך מהשמיים, לפי הנתונים שלך. תתחדש, תקום בחודש ניסן, ותתחדש עם כל הבריאה, תהיה אדם חדש, ותזכור שפרשו בספרי החסידים כתוב, רש תורה בדיקולה סב לאיגרא. כשראש השור מונח בתוך הסלסלה, אתה תעלה לאר. אתה יודע מה פרשו בספרי החסידות? אפילו אתה בן אדם עם הנפש הבהמית שלך מונחת בתוך הגשמיות. הראש של השור שלך מונח בתוך הסל של האוכל ואתה נובר בו. כולך מונח בגשמיות. אפילו אם גופך מונח בגשמיות, הנפש האלוקית שלך צריכה לעלות למעלה. סב לאיגרא, אתה תשאף, אני עולה, אני לא נשאר פה. אני לא רוצה להיות עם החומר, אני רוצה להיות עם הרוח למעלה. אם יש משיב הרוח, יש מוריד הגשם. הבנת? הרוח עולה, הגשמיות נופלת. נסיים בקטע הבא. איך זוכים בעזרת השם יתברך להשראת השכינה? ואמר כי בקדמיתה, קטע אחרון בעמוד ב', אף על גב דקות שברכו עבד לו ניסים ועתין על ידה דמשה. בתחילה אף על פי שהקדוש ברוך הוא עשה לישראל ניסים ואותות על ידי משה. למה התייעשע מה? לא התייסדו והתחזקו הבני ישראל בקדוש ברוך הוא. אפילו היה ניסים, היה נפלאות, לא התחזקו. כיוון דאמר קודשא ברכו ויקחו לי תרומה. כיוון שאמר הקדוש ברוך הוא ויקחו לי תרומה. ועוד אמר ונתתי משכני בתוככם. שבאה השכינה לשכון בתחתונים, מיד התייאשו כולו, מיד כולם התייסדו והתחזקו, וחדו בפולחנה דקודשא ברוך הוא, שמחו בעבודתו של הקדוש ברוך הוא, כי ידעו שהקדוש ברוך הוא קבע דירתו בתחתונים, ושכינתו שרתה בתוכם. הדאו דכתיב, היא ביום קלות משה, קלות חסר וו, לרמז דנחתת קלת משה להרע, שירדה השכינה שהיא קלת משה לארץ, לשכון בתחתונים, וודאי קבע הקדוש ברוך הוא דירתו ביניהם. מסביר את הדברים על פי מספר סיפורים בעזרת השם יתברך קטנים. אומר לנו הזוהר הקדוש, מתי עם ישראל קיבלו חיזוק? מתי שהשכינה שרתה ביניהם. כשהשכינה שורה, אז אתה מתחזק בקדוש ברוך הוא. מה זה שכינה שורה? מה זה השראת השכינה? משכן הרי הוא בלשון שכינה ששורה. מספרים אצל הבעל שם טוב הקדוש, הבת שלו הייתה צדקת, אודל, הבת של הבעל שם טוב הקדוש. והיא פעם אחת ישבו מוצאי שבת, עשו סעודת מלווה מלכה, ונוהגים לומר, פתח לנו שערי אורה, שערי ברכה, שערי גילה, שערי דיצה, כמו שאנחנו נוהגים לומר 49 שערים, 50 שערים, בקדיש של ימים נוראים. ככה יש נוהגים לומר מוצאי שבת גם את השערים האלה. התווכחו התלמידים איזה שער הכי חשוב. אחד אמר שערי פרנסה, השני אמר שערי רפואה, שלישי אמר שערי תורה. באה בת הבעל שם טוב הקדוש ואמרה להם, השער הכי חשוב מכולם זה שער סייעתא דשמיא. שערי סייעתא דשמיא. אם יש סייעתא דשמיא, יש לך ברכה בפרנסה ויש לך ברכה בתורה. כל השערים כולם זקוקים לשערי סייעתא דשמיא. מה זה שערי סייעתא דשמיא? זה השראת השכינה. אדם שהשכינה שורה בו, יש לו סייעתא דשמיא. מה שהוא עושה, יש לו ברכה. ראית, יוסף הצדק, והיא השם את יוסף, והיא איש מצליח, וכל אשר הוא עושה, השם מצליח בידו. למה מצליח? השכינה שרתה עליו. אם השכינה שורה על האדם, ואיך השכינה שורה? אם אדם עושה את רצון השם, כל האיברים שלו, כוח השכינה שורה עליו. זה הכל. מספרים, היה איזה מלך אחד, זה היה המלך של אפגניסטן היה. מלך פרסי, מלך אפגניסטני. זה ערב אחד, היה קשה לו להירדם בלילה על המיטה. אמר, קשה להירדם, לפחות נצא החוצה, התחפש, לבש בגדים של אזרח. יצא החוצה, נראה פה, נראה שם, מה מדברים. הלך, הגיע לאיזה כפר קטן. רואה מאיזה בית, באמצע הלילה הוא דולק אור. מתקרב לבית, רואה, בבית מהחלון הוא רואה איזה יהודי יושב שם, סלטים לפניו, בקבוק ערה קטן, שותה ומעלל, שר השורר שירה, יא ריבון עולם, שר מפייט לו.
דופק בדלת, הוא לא הכיר שזה המלך. אומר לו, כן, מה? אומר, אני יכול להתארח אצלכם? אומר לו, ברוך הבא, יש לכולם, ברוך השם. אומר לו, תגיד, מעניין אותי, ממה אתה מתפרנס אתה? אומר לו, המקצוע שלי, אני מתקן נעליים. סנדלר. אומר לו, רגע, אבל תגיד, מה תעשה אם יום אחד לאנשים לא יתקלקלו הנעליים? מה, כל יום האנשים מתקלקל להם הנעליים? אם לא יתקלקלו הנעליים, מאיפה תתפרנס? אמר לו, יש לי ביטחון. מה אני דואג? יש מי שדואג לי. אמר לו, מי דואג לך? אמר לו, אני לא דואג בשר ודם, אני דואג מלך העולם, הקדוש ברוך הוא. אם אין אצל ראובן, יש מי שיברון. אם הקדוש ברוך הוא סוגר דלת אחת, פותח מהדלתות. מה אתה דואג? אני סנדלר, היום יש לי לאכול, קניתי את הבקבוק ערק, יש לי את הסלטים שלי, תן לי לשיר לבורא עולם. טוב, אמר לו, תשמע, אני הולך עכשיו, אבל אם אני אבוא מחרתיים, תקבל אותי? אמר לו, אני אקבל אותך, אין בעיה. יצא המלך, יוציא קרוז, מחר אני אוסר מבית המלך לתקן נעליים. אין תיקון נעליים יותר. כל מי שצריך לתקן נעליים, שידחה את זה עכשיו כמה שבועות. אין תיקון נעליים. יוצא אותו בן אדם מחרת הבוקר החוצה. רוצה להתפרנס. יוצא קרוז מהמלך, אין תיקון נעליים. מה עושים? אמר, ריבונו של עולם, אם סגרת דלת אחת, תפתח דלת אחרת במקומה. תפרנס אותי. תוך כדי שהוא חושב, רואה אנשים מובילים, סוחבים מים על הגב, שואבי מים, הולכים לבתים. אמר להם, אני יכול להצטרף איתכם, אני גם כן, לשאוב מים לקחת לבתים. אמרו, למה לא? התפדל, יש עבודה לכולם. ירד לבאר, שאב מים, מחר מים, אותו יום הובלה שלו, חזר הביתה בלילה, מבסוט, שר עם הבקבוק ערק שלו. עובר המלך בלילה, רואה, וואלה, הבן אדם הזה יושב, תראה מה זה. שר, שמח, דופק, אומר לו, מה נשמע, מה העניינים, איך עבר היום, שמעת את השמועה? אמר לו, כן, אבל מה אתה דואג? אמר לו, מה אתה דואג, איך התפרנסת? אמר, נכון, נעליים אין, במקום שיבוא השכל מהרגליים, מהנעליים, בא מהכתפיים, הבאתי את הפרנסה, היום שאפתי מים, הבאתי לאנשים מים, אנשים סחו, אני שמחתי, גם לא התלכלכתי, גם לא ריח רע של נעליים, ריח של מים, ריח של גן עדן, השתבח שמו לעד פרנסה בשפע. אמר לו, טוב, הלך המלך הוציא חוק מחורת. אין שואבי מים, גמרנו. מי שרוצה לשאוב מים שיבוא אך ורק בצורה מלכותית מהמלך, אין שואבי מים ככה. לא עובדים חפר פה, מה הסיפור? טוב, יוצא אול מחרת, יצא חוק חדש, מה עשה? הרים עיניים לשמיים, יא ריבונו של עולם, אתה תעזור לי, לא בטחתי באף אחד, רק בך. מה הוא רואה? רואה חוטבי עצים. אנשים הולכים, חוטבים עצים, מוכרים עצים בשביל תנורים. אמר להם, אפשר להצטרף, לחטוב עצים. אמרו, למה לא? יש עצים בשביל כולם, ויש ברוך השם, חורף, עכשיו אנשים צריכים עצים. יצא איתם, חטב עצים, הביא הכל, בא לבית. בלילה יושב, שמח עם הבקבוק ערק שלו, ושר, המלך בא, מה נשמע, מה נראה היום? ראית, אין שואבי מים? אמר לו, אין שואבי מים, יש עצים, ברוך השם. העצים, המים, השקות העצים, עכשיו יש לי פרנסה מהעצים. מה עשה המלך? יצא למחרת, אמר לחיילים שלו, כל אלה שחוטבי עצים מחר בבוקר, את כולם אתם מביאים לבית המלך. מורידים לכולם את הבגדים, נותנים לכל אחד רובה, הם הופכים להיות שומרי הארמון, הצבא של המלך. זהו זה. כל אלה שהם חוטבי עצים. למחרת בבוקר יוצאים החיילים של המלך, תופסים את כל חוטבי העצים, ביניהם גם את היהודי הזה. מביאים אותם סביב למגרש של המלך, אומר המלך, בבקשה, תנו לכולם רובים, אתם כל יום העבודה שלכם מקבלים משכורת מאת המלך, אבל מה? משכורת לא היום, בסוף החודש. בסוף החודש משכורת, לבינתיים עכשיו אתם שומרים של המלך, כל יום באים פה שומרים. אותו יהודי כל היום עומד שם בחצר של המלך, בסוף היום לא קיבל פרוטה, מתי משלמים? בסוף החודש. חוזר לבית שלו, אומר, יא ריבונו של עולם, איפה אני אתפרנס? עבר כל היום כולו, אני צריך את הבקבוק הערק שלי. אני צריך את הסלטים שלי, איפה אני מתפרנס? ישב, חשב, אמר, חביבי, ברוך השם, הראש היהודי זה ראש טוב, בעזרת השם, בשם השם נעשה ונצליח. הלך, לקח את המקל אחד, אמר, יש לי רובה מהמלך. לקח את הרובה, שם אותו משכון, באיזה מקום עד סוף החודש, עד שיקבל פרנסה, יקבל את המשכורת, לקח בכסף של המשכון של הרובה הזה, קנה אוכל, קנה שתייה ברווח, קנה ברווח, עכשיו הוא צריך מחר לעמוד אצל המלך עם רובה.
לקח מהיער איזה חתיכת עץ, שייף אותו מימין, משמאל, עשה לו איזה רובה דמה כזה, דומה כמו של ילדים, שם עליו. בא אליו המלך בערב, מה נשמע? איך עבר היום? מה שמעת? אומר לו, כן, לקחו גם אותי לשם, שמו אותי עם המלך. אומר, ומה נתנו לך? נתנו לי רובה וזה. אומר לו, טוב, איך התפרנסת היום? הרי משלמים בסוף החודש. אמר לו, אלוקים גדול. אומר לו, מה אלוקים גדול? מה, לקחתי את הרובה? שמתי משכון. אומר לו, הרובה של המלך משכון. אומר לו, ואם יתפוס אותך המלך? אומר לו, דיה לצרה בשעתה. בעזרת השם, עזוב אותי עכשיו, אני שמח, תן לי לשמוח. מה עושה המלך? למחרת בבוקר, אומר, תשמעו, יש בן אדם חייב מיטה. צריך לראות בו, להוציא. וכל אלה שלקחתי אותם לחיילים, בואו, אמר להם, תבחרו את היהודי הזה שירה בו. הוא עכשיו צריך לראות בבן אדם הזה שהוא חייב מיטה, מוציאים אותו להורג. מגיעים כולם שם, יוצא שר הצבא, קורא ליהודי הזה, אומר לו, בוא, אתה נבחרת, אתה צריך לראות בו. אומר היהודי, אבל אני בחיים שלי לא רק תזבוב, תעזבו אותי, אני לא רק תזבוב, למה שישפך דם על ידי? אמרו לו, זה חוק המלך, אתה לא יכול לברוח. אבל אני לא, אמרו לו, חוק המלך, אין בריחה. אמר, טוב, יש לי רק בקשה אחת, תנו לי 5 דקות להתפלל, בעזרת השם יתברך, אני עושה מה שאתם רוצים. ויש לו רובה מקל, יש לו עכשיו. שמו אותו לראות. אומרים ידיים לשמה, אומר ריבונו של עולם, אתה יודע, מיום שנולדתי ועד עכשיו, לא הרגתי זבוב בכפות ידיים שלי. ועכשיו נתנו לי רובה, ואומרים לי, לך תהרוג בן אדם שחייב הריגה. ריבונו של עולם משלה לך תפילה. אם הבן אדם הזה רשע וחייב מיתה, מכה ראשונה הוא מת מהעדף, אפילו בלי ירייה. ואם הוא לא חייב מיטה, הרובה שלי יתהפך לעץ. מוציא את הרובה, בום! כולם שומעים, ענו אמן. אמרו לו, תשמע, אתה בא. בא אליו המלך, אמר לו, תשמע, אתה יהודי. יהודי אתה, במי בטחת? כל הזמן אתה מדבר, אתה אומר שאתה בוטח בבוראך, בקדוש ברוך הוא. ראיתי איפה בוראך עמד לך. רבותיי, אנחנו מאמינים שאותו יהודי באמת היה לו סייעתא דשמיא. זה שערי סייעתא דשמיא. כשיש לאדם סייעתא דשמיא, הכל זורם, הכל הולך, הכל מסתדר, אתה לא יודע באיזה מצב הוא יוצא ממצב קשה, שום דבר לא עומד כנגדו. זה השכינה ששורה על האדם. שכינה ששורה על האדם. אבל איך השכינה שורה? אם האדם מקיים תורה ומצוות. רק אם מקיים תורה ומצוות. מה זה מקיים? בוא אדם יגיד, אתה יודע מה כבוד הרב? אני בספק, לא יודע מה לעשות, מה לא לעשות, אז אני מחמיר. תמיד אני מחמיר. מה אתם אומרים? זה טוב או לא טוב? אמר אני מחמיר, מה אכפת לך? על חשבונך אני מחמיר. מספרים, היה איזה רב אחד, בור ועם הארץ היה. בור ועם הארץ, פגש אותו איזה גאון. אמר לו, תראה, ביני ובינך, אני יודע שאתה לא, למה אתה לא שולחן ערוך, לא כלום, באים אליך אנשים עם עופות, באים עם זה, איך אתה יודע להכשיר או להטריף? אמר אותו רב בור, מה אכפת לך? הכל אני מטריף. ואז שום תקלה לא יוצאת מתחת ידי. אמר לו, הרב, אני אספר לך סיפור. היה פעם איזה כפרי אחד. הכפרי הזה, היה כל פעם היה לו מגדל ברווזים, אבזות. כל פעם היה לו שאלה בכשרות, היה הולך לרב. בעיה עם האבז, הולך לרב. יום אחד בא חבר שלו, כפרי כמותו. אמר לו, תגיד לי, בשביל מה אתה טורח ללכת לרב? אתה יודע כמה עולה לך הנסיעות, כמה זמן אתה מבזבז? אמר לו, איך אני ידעת הלכה? אמר לו, נתן לך כלל, פסוק מפורש בתורה. כתוב בתורה, הוא בשר בשדה טרפה לא תאכלו, לכלב תשליכון אותו. התורה אומרת שכל בשר טרפה שייך לכלב. מהיום והלאה, כל דבר שאתה מסופק, אם זה טרף או לא טרף, שים לפני הכלב. אם הכלב אכל, סימן שזה טרפה. למה? התורה אומרת שהכלב אוכל בשר טרפה, ואם הכלב לא יאכל, סימן שזה כשר. למה לך ללכת לרב? ללכת לכלב, הוא ייתן לך תשובה. אמר לו, אתה יודע כמה רווח נתת לי עכשיו? חסכת לי את כל המסיעות, חסכת לי את כל הבלגן, את כל הזה. מהיום אני עושה כך. אכן, חודשים לא הלך לרב יותר, גם הוא פסק לעצמו את התשובות עם הכלב. עבר איזה שנתיים, יום אחד הוא בא לרב בוכה. אומר לו, הרב, מה קרה? למה אתה בוכה? איפה היית עד עכשיו? אמר לו, לא, עד עכשיו שאלתי מישהו אחר, אבל... אומר לו, הרב, מי שאלת? אמר לו,
מהכלב, כתוב בשר בשדה טרפה לא תאכלו, לכלב תשליכון אותו. אם הכלב יאכל, סימן שזה טרפה. אם הוא לא יאכל, סימן שזה קשה. אמר לו, הרב יצא טובה, אז מה קרה היום התחרת באת? אמר אותו אחד, אי אפשר בכלב הזה, זה מטריף הכל. זה מחמיר יותר מדי זה. רבותיי, אתם יודעים מה זה מחמיר יותר מדי? יש אדם מחמיר, אבל החומרה מביאה אותו לידי כולה. זה צריך להיזהר. דוגמה, ההלכה אומרת שצריך לנקות הבית לפסח. במצווה לנקות הבית לפסח. ונהגו, כתוב בשולחן ערוך, לגרד הכתלים. תגיד, הכנסת בתוך הקיר לחם? נהגו, לנקות אפילו את הקירות, נהגו. כל זה חומרה, אבל אסור שהחומרה הזאת תביא לידי כולה. אסור לך לעשות ולנקות הבית ולהרעיש לשכנים ולא לתת להם לישון בגלל שאתה מנקה את הבית. זה גזל שינה. זה חומרה שעושה כולה את מקום אחר, רחמנא ליצלן. אסור לך להעמיס ולהטריח את אשתך ואת בני ביתך ואחר כך בליל הסדר יבואו וירדמו על השולחן בגלל שאתה אילצת אותם, נקו. אתה תלך במצב כזה על פי עיקר הדין, מקום שאין מכניסין חמץ, אין צריך בדיקה. מטאטא תחת שולחנו ודיו, אם ככה צריך לעשות לפעמים בנסיבות מסוימות, תעמוד על הדין. החומרה אסור לה לבוא על חשבון מישהו אחר. החומרה אסור לה לבוא על חשבון כולה. איך תדע מה חייבים לנקות, מה לא חייבים לנקות? רק שיעורי תורה. כשבאים לשיעורי תורה יודעים מה מותר, יודעים מה אסור, והשכינה שורה במעשה ידינו. כשלא באים לשיעורי תורה, חוטאים, אפילו חטא קטן. אדם אומר זה חטא קטן, זה מה זה עשיתי? תגידי מה? אתה יודע מה עושה חטא קטן? מספרים בעיר תלמיסן, תלמיסן קוראים לו, איך קוראים לו? תלמיסן. שוב, תלמיסן. בעזר השם דבר. זה העיר שהיה במרוקו שם, הרב יוסף משש היה שם בעיר הזה, זכותו יגן עלינו. היה שם איזה אחד מהשרים הנכבדים, יצא פעם אחת לצייד. בצייד שהוא יצא הצליח ללכוד גור עריות. לקד גור עריות. אם שר לוקד גור עריות, מה עושה? לוקח את זה אצלו לבית, מתגאה, מתרברב על כולם. הביא את הגור עריות, גידל אותו, זה כבר מגור, נהיה כבר גור. אתה יודע מה? גדל, נהיה אריה. אבל שלא יזיק לאנשים בחוץ. מה עשה? קשר אותו עם איזה שרשרת ככה ברזל, בפנים החצר וגמרנו. והנה, יום אחד עוברים בכביש, שני אנשים עוברים בכביש, סוחבים חבילות של ביצים, של זה עליהם. תוך כדי שהם עוברים, נקרא חוט של החבילה שלהם. ומאיפה נביא חוט? אחד אומר, אני ארוץ פה לשוק, נקנה חוט פרוטה, אני אביא. שני אומר, בשביל מה, אתה לא רואה פה על הגדר, יש פה חתיכת חוט, וזה. נחתוך משם נביא. אומר לו, לא, אני גזל של פרוטה, לא לוקח. אני הולך קונה מהשוק. החבר שלו רץ לשוק לקנות חוט בפרוטה. השני, עד שאתה תבוא, הוציא איזה משהו חתך את החוט, ואחרי שחתך את החוט, מה הוא רואה? אריה עומד לפניו. האריה שהיה אחרי הגדר קשור בחוט, פתח לו את החוט, והאריה עומד לפניו. חזר החבר שלו, מצא את הגבייה שלו. כבר לא נשאר לו חבר. ישבו האבלים בתוך הבית, 10, אשתו, בניו, בנותיו, אחיו, אחיותיו. אמר החכם, פיסת חבל גרמה ל10 לאבל. פיסת חבל. מה הוא גנב? חתיכת חוט. אבל מי עמד אחרי החוט? אריה אחד שלם. יהודי חוטא, רבותיי, עובר עבירה, אומר, מה אני לוקח? מעלש, חתיכת חוט. מה עשיתי? אתה יודע איזה שטן שחררת? אחר כך אתה חוזר לבית, אשתך מתחילה עם השפכתלים, על שטות, על כלום, מנמלה נהיה דוב. יצאת החוצה, אתה לא יודע איך מתגלגלים העניינים, וואי, מה הכל התחיל? תגיד לי ממה? מחטא אחד קטן. לכן יהודי, אתה תלמד תורה, תבוא לשיעורי תורה, תדע מה מותר, מה אסור, ותדע, אל תעשה חשבון לזולת. אף אחד לא יכול להרע לך, אף אחד לא יכול להיטיב לך גם כן, לא רע ולא טוב. מספרים, בעיר אחת הייתה שריפה גדולה, רחמנא ליצלן. בא החכם, לקח סידור, ברוך שלא עשה אני גוי.
אמרו לו על שריפה, מברכים שלא עשה ניגוי. מה הקשר בין שריפה לבין שלא עשה ניגוי? אמר להם, אני אסביר לכם. גוי שנשרף לו הבית, מה הוא עושה? מתחיל לבכות. על מה הוא בוכה? נשרף לו הבית, נשרף הכסף, נשרף הזהב, אבל נשרף גם האלוהים שלו. הפסל שלו גם נשרף. אני יהודי, אם נשרף הבית חס ושלום, אבל האלוקים שלי בחוץ, האלוקים שלי נשאר איתי. הבית הלך, אבל אלוקים נמצא איתי בכל מקום שאני. זה דבר שצריך הרבה לחזק אותנו. גם יהודי מוצא את עצמו בצרה, והלך לי זה, והלך הוא אומר ליהודי, החלטתי לשמור שבת, אשתי רוצה להתגרש. מה אתה רוצה שאני אעשה? כבוד הרב תתיר לי. אמרתי לו, אני לא מכיר שום היתר בעולם שאתה מותר לך לחלל שבת. אין שום היתר בעולם. לאישה צריך להסביר. אז הסבירו לה פעם, פעמיים, 3, 20, היא לא מוכנה לשמוע. היא מוכנה להגיע להתגרש, מוכנה להגיע ולעזוב את כל הבית, להפריד את הכל. יהודי, אתה צריך לעשות מה שכתוב בתורה. אין לך שום היתר בעולם לנסוע בשבת לים. זה מה שאמרתי לו. אם היא רוצה להתגרש, תתגרש. אתה לא לבד. הקדוש ברוך הוא איתך בכל מקום שאתה. הוא ילך איתך, וזה הניסיון שאתה עובר כרגע. סוף דבר, אני רוצה לסיים את השיעור בנקודה זו. מספרים, היה צדיק אחד, שמו היה רבי ארשל, רבי ארשל מקרקע. היה צדיק גדול מאוד, כבר בימי קטנותו, היה פיקח ושנון, כבר בימים שהוא היה קטן. היה עונה מיני ובה, פעם אבא שולח אותו ביום שישי לשוק, אומר לו בבקשה, קח בקבוק יין ריק, לך תקנה לי בקבוק יין, לעשות קידוש לשבת. אמר לו אבא, תן כסף. אמר לו אבא שלו, מה החוכמה לקחת כסף להביא בקבוק יין? בוא נראה אותך, מביא בקבוק יין בלי כסף. יצא לשוק, חזר, מביא לאבא את הבקבוק ריק. אומר לו מה? אמר לו אבא שלו, איפה היין? אמר לו אבא, מה החוכמה לקדש על בקבוק יין מלא? בוא נראה אותך מקדש על בקבוק יין ריק. היה שנון, היה חדוד כבר מקטנותו. יום אחד קם בבוקר, הלך לתלמוד תורה, הולך להתפלל. ונצדרו לו ארוחת בוקר, מה עשו? לקחו, הביאו דג מלוח. הראש של הדג והסוף של הדג שמו לו, אמרו לו כך. הראש והסוף של הדג אמרו לו, זה אתה חוזר מהתפילה תאכל, זה ארוחת בוקר שלך. את כל הלב של הדג ישבו אבא, אמא, הילדים לאכול. לארשל נתנו את הראש ואת הזנב. יצא מהבית, אחרי 30 שניות חזר. אמרו לו איפה היית? אמר להם התפללתי. מה התפללת? 30 שניות לוקח תפילה? אמר להם, אם הראש של הדג והסוף, זנב של הדג, זה נקרא דג, גם כן מה טוב הוא ועלינו לשבח, זה נקרא תפילה. אתם מתפללים בראשי תיבות, גם אני מתפלל בראשי תיבות, כן? יום אחד בבית באו אורחים שם, להתארח אצלהם. אמא שלו בשלה ברווז בתנור, ככה אפוי, ברווז. זה לא יכל לעמוד בפיתיון, היה רעב מסכן, בא תפס איזה שוק אחד של הברווז, אכל אותו בצד, קיפל את ההשפע, באים מוציאים עכשיו, מעלים על השולחן את הברווז, חסר לו רגל. אומר ארשל, למה אתם דואגים? אני ראיתי בגן החיות הרבה כאלה, ברווזים עם רגל אחת, מה, לא ראיתם אותם הולכים על רגל אחת? כנראה שכמו הברווזים הם. והיא למחרת, שתקו כל הבית, למחרת יוצא אבא שלו לטייל איתו בגן החיות. הולכים בגן החיות, רואים מרחוק, באמת הברווזים הולכים על רגל אחת. אומר ארשל לאבא שלו, הנה אבא, אתה רואה? מה אתם צועקים עליי אתמול? אתה לא רואה ברווזים הולכים על רגל אחת? מה עשה אבא שלו? לקח אבן, זרק לכיוון הברווזים, תפסו 2 רגליים, והתחילו לרוץ כל הברווזים. אמר לו אבא שלו, אתה רואה, יש להם 2 רגליים. אמר לו ארשל לאבא שלו, אז למה לא זרקת על הצלחת שם גם כן אבן על הברווז? היה מוציא את הרגל השנייה. זה דבר מספרים עליו, שכשהיה ילד קטן, ארשל הצדיק הזה, היה עושה בעיות עד שהולך לתלמוד תורה, היה צריך לשכנע אותו, יצר הרע היה לו בקטנותו. יום אחד בא אבא שלו, אומר לו, תגידי ארשל, אני לא מבין אותך. אתה יותר גרוע מהיצר הרע. למה? היצר הרע עושה את התפקיד שלו. שלחו אותו מהשמיים לבוא לעולם הזה ולטפל באנשים, הוא עושה. אבל אתה יותר גרוע מהיצר הרע. למה אתה לא רוצה ללכת ללמוד תורה? זה התפקיד שלך. אומר לו רבי ארשל, אבא, שכחנו משהו. ליצר הרע אין יצר הרע, אבל לי יש יצר הרע. היצר הרע עושה את התפקיד שלו כי אין לו יצר הרע. אבל אני יש לי יצר הרע. אנחנו רבותיי נולדנו עם יצר הרע.
ונולדנו עם יצר הרע בכוונה, כי אנחנו בעולם התיקון. מלאכים, שרפים, אראלים, חשמלים, יש לקדוש ברוך הוא ללא סוף בשמיים. לא אותם הוא צריך, הוא צריך אותי ואותך יהודי. אנחנו כמו שאנחנו, עם כל המסגרת המשפחתית והשכונתית והבריאותית וכל כמות שאתה, עם כל הפרופיל שיש לך, הקדוש ברוך הוא רוצה אותך כמות שאתה, ותעמוד כאן בכל הניסיונות. ומתחיל חודש ניסן, חודש של התחדשות, הקדושה גוברת, אתה רואה הרי מנקים גם בגשמיות את כל החמץ ואת כל הסטרה אחרא, אבל נכון הקדושה גודלת, חודש הישועות מקיפות, אבל גם הסטרה אחרא קופצת לעומתו. אנחנו יוצאים מהשיעור הזה מוכנים, אנחנו יוצאים לקראת מלחמה, ומלחמה אמיתית. אם נזכה ונעמוד במלחמה הזאת, ונזכה לקיים בלבבים משכן אבנה, כל אחד מאיתנו יזכה לקיים, ריבונו של עולם, אני משתדל, אני מתחדש, בחודש הזה אני מתחדש. מתנת חינם נותנים לאדם מהשמיים ישועות, כן, אתה צריך ישועה, מה שאתה צריך. נותנים לך על חשבון זה שאחר כך תתקן. כמו שעם ישראל עשו להם ניסים, על חשבון זה שאחר כך קבלו את התורה. גם אני מתחדש, אני מתחיל התחלה חדשה, ריבונו של עולם. מחר בערב ראש חודש, רבותיי. ראש חודש ניסן. אנחנו מתחילים את החודש הזה עם רגל ימין, בעזרת השם בך ימין, השם עושה חיל. ריבונו של העולם, אנחנו תפילה לפניך. תן לנו לבנות את כל האיברים שלנו, שיהיו מדור להשראת השכינה. ואז אנחנו נזכה, בניסן נגאלו ובניסן עתידים להיגאל, בעזרת השם בך. בשנה זו, במהרה בימינו, אמן, כן יהי רצון.